שלום וברוכים הבאים לתוכנית מתחברים למשפחה. אני יודעת שאני בעצם לא אמורה להיות כאן. בדרך כלל בעלי יושב כאן, עודד, אבל ככה זה. שהבעל יכול לסנג'ר את אשתו, אז הוא מסנג'ר. האמת שלו, היה לו איזה משהו מאוד מאוד חשוב, וגם פתאום היום הבנתי שזהו, התחילה הלמידה המקווננת, או איך שקוראים לזה, זה אסון. אני לא עומדת בזה, אני בן אדם מאוד לא טכני, אז היה נראה לי הזדמנות טובה שהוא יישאר בבית, והוא ינסה להפעיל את כל הזום, ויטפל בכל התקלות הטכניות, ואני אעשה מה שאני גם יודעת לעשות, וזה טלוויזיה. אז אני איתכם כאן היום בתוכנית מיוחדת ליום השואה. יש לנו פה הרבה דברים, גם מוזיקה, יש כל מיני, קיצור, תוכנית מעניינת, אבל כמובן חשוב לנו גם לדבר עם ניצולי שואה, שבדרך כלל אנחנו רואים אותם ופוגשים אותם בתיכון, ופוגשים אותם בבתי ספר, ושומעים אותם ומרגישים אותם וחשים אותם, ופתאום עכשיו הכל בזום והכל מרחוק, ואני חושבת שזה לא פשוט... לנו בטוח לא, אבל להם בוודאי הרבה יותר, כי כאילו זה היה היום שלהם, שסוף סוף הרמנו אותם והתייחסנו אליהם ודיברנו אליהם, והם היו בכל מקום, ופתאום הם יושבים בשקט וצריכים גם להסתדר עם הזום, שזה גם כן עוד איזה תקלה מאתגרת, אבל ככה זה עכשיו, אנחנו ננסה קצת ככה להרים ואולי לשמח אותם. נמצאת איתי באולפן אסתי יצחק, אסתי יצחקי, סליחה, מה נשמע? ברוך השם, טוב. את לא הגעת לבד, את באת עם הבת שלך סימה. שלום, מה נשמע? ברוך השם. אז אתן, יש לכם איזה, קודם כל, יש לכם איזשהו מופע, עבדתם על מופע, הייתם אמורים לעלות על, עם איזשהו מופע, כמובן גם אתם הכל השתבש והכל השתנה בעקבות המשבר הקורונה. אז סימה, תתחיל עם מופע. כן, אני אסביר. ביום יום שלי אני עובדת בתור מנהלת פרויקטים במתחם תרבות שקוראים לו אגולה בפתח תקווה. מתחם ידוע. כן, ברוך השם. כבר 3 שנים שאני מתעסקת בהפקת תקסים מאחורי הקלעים. ולפני שנה, אז הבוס שלי בא ואמר לי, סימה, תקשיבי, אני יודע שיש לך סיפור משפחתי, אין תרוצים יותר, חייבים לעלות, לספר. עכשיו, גם אני וגם סבא לא דברנים גדולים, לא כל כך... טובים בדבר הזה. אחרי הרבה שיחות ושכנועים הצלחנו לקבוע זמן, לקבוע את הסיפור. עבדנו על זה כבר כמה חודשים טובים. אנחנו באמת תכף נדבר גם עם סבא, הוא עדיין לא איתנו, אבל אנחנו תכף נדבר איתו בהמשך. וכמובן שעקב המצב, סבא הוא בקבוצת סיכון. וממש עד לפני שבועיים ניסינו כל דרך אפשרית אולי כן לעשות את זה, אולי לבוא לצלם אצלו בבית. כל מיני אפשרויות, ולצערנו זה לא הסתדר. ובאנו לספר את הסיפור פה. אז מה הסיפור? מה? אז קודם כל, הסיפור המיוחד של אבא זה שהוא נולד בשואה. הוא אחד מעשרת הניצולים מאנטוורפן מבלגיה. וכל הסיפורים שהוא זוכר זה סיפורים שסיפרו לו. הוא נולד ב-1942, ממש בתוך המלחמה. ההורים שלו התחתנו ב-1940, שנייה לפני. הוא הבן הראשון. וואו. וזאת אומרת שיש אבא ניצול עם זוג הורים, והסיפור שלו זה שהוא היה יחד עם ההורים, הוא נולד, ואז אחר כך, בטח אבא יספר את הסיפור שלו, אבל הסיפור הוא שבעצם בזכות זה שהוא נשלח לבית יתומים, והם היו באנטוורפן, והבית יתומים היה בבריסל, בזכות זה שהיו צריכים להגיע למכסה של 3,000 ילדים, ומשרד ההגירה הגיע ל-2,900, כשהם הגיעו, אז הוא ניצל, וכשאבא ניצל, הוא שקל 8 קילו בגיל 2.5. הוא היה ילד חולני עד גיל 16, אולי הוא יספר את זה בעצמו. ומה ש... לא דיברו על זה בבית, הם לא דיברו על זה בבית, וגם אנחנו לא דיברנו על זה בבית, עד לפני שנה, לפני שנה. כתבתי פוסט... כל החיים לא דיברתם על זה? אצלנו בבית קצת, גדלתי על זה, אבל לא יותר מדי. פה ושם, עבודות כזה לבית ספר, שאולי תספר את הסיפור המשפחתי. אבל לא סיפר. למה? לא סיפר, כי לא מדברים על זה, כי לא מדברים. גם אצלו לא דיברו. כמה? כי הם רצו חיים שמחים, כי הם בחרו בחיים שמחים. ממש, ואבא אמר שגדלתי בבית שמח.
למרות ואף על פי כן. ושנה שעברה כתבתי פוסטמים בפייסבוק, היינו בשמחה משפחתית, איזה יופי שאבא ניצול שואה ושמח בנכדים שלו. ומישהי פנתה אליי ואמרה, וואו, יש לכם סיפור, בוא נעשה זיכרון בסלון. שנה שעברה עשינו זיכרון בסלון. זה מקסים. אבא הסכים פעם ראשונה לדבר בפני קהל, ופתאום הוא רואה שיש לו סיפור, ושהסיפור שלו הוא חשוב, וחשוב שידעו אותו. ואני, כבת בכורה, ונכדה בכורה משני הצדדים של ההורים, זה סוג של שליחות. ופתאום, כשהתחתנו, אני לקח כמה שנים טובות, והיינו מאותגרי פוריות, ואני ראיתי את עצמי בתור בת בכורה, רוצה להמשיך את השליחות, אני יודעת שאבא ניצול שואה, להמשיך את השליחות של עם ישראל, ואין, וזה כאב, וזה קושי, וזה בושה. הנה עוד משהו שלא מדברים עליו, לא מדברים עליו. למה? זה כאילו חוזר, זה ממש ממש בושה. אולי כי זה המגזר היותר דתי. א', זה היה פעם, זה היה פעם. אז זה כאילו מצפים ציפיות שונות. כן, לגמרי מצפים. כי במגזר החילוני, מיטב חברותיי מדברות על זה בפתיחות גדולה. א', זה היה לפני שנים, אבל גם היום, הנה, הרמתי מופע ושיחה זוגית עם בעלי. בעלי גם אלוף משנה במילואים בצבא. טוב, גברים זה קצת אחרת. שזה גם סוג של שלירות, אבל הוא מדבר על מה זה מהצד של הגבר. להיות מאותגר פוריות, וגם, זה בעצם להמשיך את השושלת. אולי גם כדאי לספר שממש בערך 10 חודשים לפני שנולדנו, נכון? אז סבתא סימה, שעל שמה אני קרויה, שהיא בעצם אימא של אבא, נפטרה. ואת אמרת שהיא אמרה לכם שהיא... היא באה לבקר אצלנו בבית, בדיוק עברנו דירה, אמרו משנה מקום, משנה מזל. גם הרב גדור היה מקובל, זכר צדיק לברכה נתן את ברכתו. היא באה לבקר דירה חדשה, והיא אומרת, הדירה, היא דיברה בצרפתית, בעלי מבין צרפתית ואני לא. הדירה פה ריקה, מה קורה? אני לא הבנתי, בעלי עשה ככה. ואחרי 10 חודשים נפטרה, היא אמרה לו, אני... אל תדאגו, אני אדאג לזה, אני אעשה, אני אהיה בסדר. אני לא ידעתי על הסיפור הזה רק אחרי, ועשרה חודשים אחרי... מה שאפשר לפעול למעלה, אי אפשר לפעול למעלה. למעלה, וגם ההורים של סבתא סימה קרויים משה ואסתר, כמו בעלי ואני. השרשרת הזאת, המוחשיות הזאת, שרואים את זה ממש מול העיניים, זה פשוט מצמרר. וגם היה הנכדים הראשונים מהצד בעצם של סבא. נכון. זאת אומרת, אנחנו, לי יש תאום, אנחנו הראשונים שנולדנו. אני חושבת שגם זה חלק מהקשר לסבא של נכדים ראשונים, במיוחד כשאני קרויה על שם אמא שלו, אז תמיד ככה היה לנו קשר מיוחד. ובאמת, לנכדים הוא יותר סיפר, כאילו... יותר דיבר על זה. כן. זהו, כי אני לא יודעת, כן, אצלנו זה לא היה, אז אני לא יודעת, אבל... אני מניחה שזה גם חלק אולי מהתפקיד שלנו קצת לנסות ולעודד, אבל כן, זה לא פשוט. יש לי עוד חברה שגם הסבתא לא דיברה המון המון שנים, היא פשוט לא הצליחה. היא אמרה, אני לא מסוגלת בכלל לגעת בזיכרונות האלה. אי אפשר להאשים אותם, ומצד שני גם, אני חושבת שמה ששבר אותה בסוף זה הנכדים. שאמרו לה, אבל מי יספר לנו אם לא את, איך נדע? ואז היא התחילה וזה, ומאז היא גם, היא עושה כל מיני מפגשים כאלה, והולכת לבית ספר, משתדלת ככה כמה שיותר. כמו שזה נהיה יותר קל לספר כל פעם, אבל עדיין זאת חוויה מאוד מאוד לא פשוטה. נמצאת איתנו על הקו, על הזום, סבתא פלי. אנחנו... שלום, סבתא פלי, מה שלומך? שלום. שלום, איך את מרגישה? אני פה בבית, כמו שכולם בגיל שלי, נשארים בבית. רגע, כל הזום זה את מתפעלת לבד? כל הזום, מה? את לבד? את כאילו הצלחת לבד? כן. כל הכבוד, לא, כי אני לא מצליחה, אז אני כאילו, אני מתלהבת, סליחה, אני מעריצה אותך על זה, אני אין לי את היכולות האלה, אני הסתבכתי עם זה. כן, אבל כן, הייתי בזום עם המשפחה שלי, אבל עכשיו אני לא יודעת לה אי אפשר להעלות את הנכד שלי. אבל נועה אמרה שהיא מטפלת בזה. כן, כן, אנחנו תכף, אנחנו מנסים ככה להשתלט על הכל. אז איפה את גרה?
אני גרה באחוזת צהלה בתל אביב, ברחוב סשה גוב 18, כבר הרבה זמן, כבר כמעט 9 שנים, ובאתי הנה עם בעלי שהוא היה חולה, והוא זה שהוא רצה לגור בדיור מוגן. אני לא רציתי, אני הייתי מאוד צעירה, רק יצאתי לפנסיה בגיל 67, ו... באמת צעירה. כן, והיו לי תוכניות, היו לי דברים אחרים בראש, אני אהבתי לבשל, ורציתי דברים אחרים, אבל הוא היה חולה והוא רצה להיות במקום, איפה שיש רופאה, והם באמת מאוד מאוד דואגים לנו, מכל הבחינות, כן. אנחנו רואים תמונות שלך עם כל הנכדים ו... ככה רואים את תמונות שלך גם בתור צעירה. איך באמת הנציחו את יום השואה אצלכם היום? זהו, היום אנחנו בדרך כלל ביום השואה, אנחנו כולם ביחד, הם יודעים שזה יום מאוד קשה בשבילי, ובדרך כלל באים אליי או אני בא אליהם, ואנחנו ביחד. ואני גם הולכת, הלכתי כל הזמן בבתי ספר וסיפרתי את הסיפור שלי, אבל היה לי יותר קל כי היינו כולם ביחד. עכשיו אני פה. את רואה את מאור? הנה הנכד. היי מאור, מה נשמע? אני לא רואה אותו. את לא רואה אותו? מאור, מה קורה? אתה שומע אותי? היי, מאור, היי. לא, אני לא שומעת אותך, אבל... אני... הנה, אני אומרת לכם, זה כל הזום הזה. את רואה רק את עצמך? כן, רק את עצמי. אז אני רואה אותו, אבל אני לא שומעת אותו. זה גם משהו. אבל איך אני יכולה יותר גדול לראות את עצמי ולראות אותו גם כן? אני לא בן אדם לשאול אותו. אני ברחתי מהבית בשביל לא להתעסק עם זום. בסוף הוא בא לאחריי לכאן. מאור, אתה שומע... או, הנה, אני שומעת אותך. רגע, את שומעת אותו? אני שומע אתכם. מעולה, זה כבר התחלה. או, עכשיו אני רואה את מאור. או, אתה רואה אותי? היי מאור. היי, מה קורה, סבתא? היי מאור, סוף סוף אני רואה אותך, אוקיי. אתה רואה אותי? אני רואה אותך. אין על סבתות בעולם. עכשיו שוב הוא נעלם לי. אני עדיין רואה אותו כאן, אני מקסימום אם צריך אני אתווך את זה. מאור, איך בדרך כלל יום השואה עובר עם סבתא? בדרך כלל אין לבקר, משתדלים לפחות להתקשר, בדרך כלל גם מספר זאת באמת כל הסיפורים, אבל עכשיו זה יותר בעייתי, כי אי אפשר לבוא לבקר, אבל בסדר, יש את הזום, אולי זה בקשת את הזמן להיכנס, אבל מסתדרים. כן. לא, נראה שהיא ממש בשליטה על הזום בו. כן. בדרך כלל אני גם מבשלת והם מאוד אוהבים את האוכל שלי. אוכל של סבתא. כן. אז איך בדיור המוגן, איך העברתם את יום השואה היום? זאת אומרת, איך סימנתם אותו? תראה, בדרך כלל אנחנו עושים פה טקסים מאוד מאוד יפים, ואני בטקס אחד גם סיפרתי את הסיפור שלי. ועכשיו זה מצומצם, ורואים רק בן אדם שתיים. זה לא כמו שאנחנו רגילים, אבל אנחנו בסך הכל מסתדרים. הצוות פה מתנהל מאוד מאוד יפה, ו... ממש משתדל לענות לכל הדרישות, והם איתנו והם גרים פה, וזה דבר מאוד חשוב. וברוך השם, פה אין מקרים, אין אף מקרה של בן אדם חולה. יש אנשים חולים, אבל לא... לא, בווירוס, כן. כן. רגע, ומאור, מתי אתה זוכר בפעם הראשונה שסבתא סיפרה לך את הסיפור שלה, בן כמה היית? אני חושב שהייתי בן 13 אז, 12, בעבודת שורשים של הבית ספר. כן. שככה, מה שישבנו ודיברנו, והיא סיפרה לי על איפה היא נולדה, איפה היא גדלה, ומה היא עברה בגטו עם המשפחה. הופתעת? או שקצת כבר ידעת? קצת ידעתי, אבל אני חושב שבאמת פעם ראשונה זה היה אז.
באזור הבר מצווה שלי. וכן, כל פעם מספרים אותו עוד פעם. אתה שיפר. טוב, זה חשוב לשמוע. בת כמה היית בשואה? בת כמה את היית? אני נולדתי. לקחו את אמא שלי שהיא הייתה בהיריון מתקדם. אנחנו היינו בטרנסניסטריה, במורפה, ולקחו אותנו זה היה עיירה עבור הומורלוי, עכשיו זה רומניה, בוקובינה, היה בוקובינה, ואני נולדתי בראשון לינואר בקור, קור כלבים, במקום בלי רצפה ובלי מים חמים, ובעצם לא היו סיכויים שאני אשרוד ואני אצא מזה. אבל היה מזל גדול שהיה שם רופא יהודי שהוא היה ביחד איתנו, והוא זה שטיפל, והוא זה שדאג לי, והוא אמר כל הזמן שאם יש נס זה שאני חי. מדהים. כן, אנחנו היינו רק שתי תינוקות שהיו בחיים, כל השאר מתו. וזה היו תנאים, למשל, הבת הראשונה שעשו לי היה מפיפי של האנשים שגרו שם. אוכל לא היה, חלב לא היה. אני אכלתי מיץ גזר. בעיירה הזאת, לפי מה ש... קבעו שם הסובייטים, כל האנשים בחו משם, כדי לא להשאיר לנאצים שום דבר. ואנחנו נכנסנו לבתים שלהם, בלי רצפה, ומאוד עניים. אבל מה מצאנו מתחת לשלג וקרח, אנשים מצאו שהיה שם גזר. אז הוציאו את הגזר על הפומפייה ועם סמרטוט, עשו לי מיץ ומזה אני חיה. מדהים, מדהים. רגע, וכמה ילדים יש לך? שני בנים. ונכדים, כמה נכדים? שני נכדים ונכדה. שני נכדים ונכדה, שלושה, אוקיי. כן. והנכד בצבא? כן, הנכד הזה בצבא, והנכד השני גם בצבא, הוא בצנחנים, והנכד שמדבר הוא באגוז, וכן. איך ההרגשה שיש לך נכדים בצבא של מדינת ישראל? כן, זה דבר ש... זה מה שתמיד רצינו לעלות ארצה, גם ההורים שלי, ולא נתנו לנו מרומניה, ורק בשנת 64 יכולנו לעלות. ואז התחלנו בכלל את כל החיים שלנו. ובעלי גם היה ניצול שואה, הוא נפטר בינתיים, אני אלמנה, כן. מה שאני באמת רוצה להגיד על אנשים שהייתי קטנה, שכל האנשים מסביבה, לא רק הרופא, כולם עזרו, וכולם עשו מה שהם יכולים לעשות. זה פשוט אהבה של כל האנשים שהיו שם, סרגו לי מצד צמר, נעלה, גרביים וכובע. היית תינוקת של כולם. כולם דאגו לך ואת היית תינוקת של כולם. טוב, זה סיפור מקסים ומרגש. ממש לך האחריות להביא נינים קדימה. אתה יודע, דור ההמשך וזה. כן, ברור. כן, תודה, שאת מלחיצה אותי גם. הנכדים המקסימים שלי, שאני מאוד אוהבת אותם. גם הם אוהבים אותך. גם אנחנו אוהבים אותך, סבתא, זה בטוח. אני עוזרת לך, אתה רואה? שזה אני פה. והם פעמים, והם עוזרים, ומורידים לי דברים מלמעלה, וממש עושים כל מיני דברים. חשוב מאוד. הכל מה שאני...
ברוך השם, זכית, זכית. זה הניצחון הגדול, זה הניצחון שלך, הניצחון הפרטי שלך. תודה רבה רבה לשניכם שדיברתם איתנו. בכיף, תודה לכם. ובעזרת השם תשובו להתחבק בקרוב מאוד. אמן. בקרוב נוכל להיות ביחד, כולם. אמן, אמן, כולנו. תודה, תודה רבה, להתראות. תודה רבה, ביי, תודה. להתראות. עכשיו יש לנו את האומנית אילנה יהב, ככה, אומנות בחול, משואה לתקומת ציור בחול, בואו נראה. אלינו, ואני מאוד נרגשת, נמצא איתנו הרב שמואל אליהו, רב העיר צפת, נשיא איגוד רבני הקהילות. שלום, כבוד הרב, מה נשמע? שלום,
שלום, שלום. הרב, אני כאילו מרגישה שאני צריכה לעמוד. סליחה שאני יושבת, סליחה, זה לא מכובד. אבל אני אצא מהפריים אם אני אעמוד, אז ככה, אני אעשה ככה. הרב, אתמול ראיתי את השיעור שלך, אני... ברוך השם, אולי באמת כדאי לספר לצופים שלרב יש שליחים נאמנים ששולחים מדי יום לוואטסאפ, זה יכול להיות יותר קצר, זה יכול להיות לפעמים יותר ארוך, לפעמים זה קישורים לתוך שיעורים שלך. אני באופן אישי חייבת להודות שבזמן הזה שאני מאותגרת עם כל הילדים בבית וזה, זה כמו חמצן, זה כמו אוויר לנשימה. אז כל מי שרוצה, אז בטח אפשר להשיג את זה די בקלות, את מספר הטלפון, ואני אשיג את המספר, ואולי בהמשך אני גם אתן, שאפשר להתחבר ולשמוע את השיעורים. ואתמול דיברת על כל, איך אתה רואה את היום הזה, את יום השואה, ומה הוא בעצם מסמל, אז אולי כולם יזכו לשמוע את זה, לא רק אני. באמת זה דבר יום השואה, בעיניי, זה דבר שמסמל, אני אומר כישראלי, נולדתי בירושלים, בעיניי זה יום של נס, אני יודע שלא כולם ככה מרגישים, אבל זה נס פלא כזה שאני רואה, למשל, את הרב אנגל, שהוא צא ניצולת אושוויץ, או את החתנים שלנו, והקלות שלנו, שהם משפחות אשכנזיות, ואני שומע את הסיפורים, אני פשוט... כמעט מנשק את הרצפה שהם דורכים עליה. זה, שומע, אני נבהל, איזה מסירות נפש, איך הם הצליחו אחרי כל זה לקום, לבנות, לעשות, להקים משפחות. מבהיל, פשוט מבהיל. אמרת גם באמת בשיעור שקשה לנו לשפוט את זה מהעיניים שלנו, שיש לנו צבא ויש לנו מדינה ויש לנו... אז זה באמת קצת קשה לשפוט את כל ה... איך זה היה? איך נתנו לזה לקרות? זה תמיד יש את השאלה הזאת, נכון? איך זה קרה? איך זה... זה שאלה לנו שגדלנו פה בארץ, אבל באמת מי שקורא את מה שכתוב בתורה, התורה מתארת ואומרת שכשנהיה בחוץ לארץ, זה לא רק שטסנו ממדינה למדינה, זה להחליף נפש. הנפש בגלות, 1900 שנה היינו בנפש שבורחת מכל דבר, ממש, התורה אומרת, מעלה נידה, עלים מרשרשים, כולם בורחים. עד כדי כך, וזה, האמת היא, זה מה שהתורה מתארת, זה מה שקרה בפועל, והתהפך, הכל התהפך, התהפך במרד גטו ורשה, אמנם הוא היה אולי כישלון מבחינה הצבאית, אבל לא היה מהפך מבחינת הרוח. חזרה לנו הרוח של דוד המלך. לפחות מצד הגבורה, חזרה הרוח של יהושע, של משה, של חשמונאים. חזרה לנו רוח הגבורה, זה נס. זה לא דבר פשוט, להפוך נפש של אב, לא של אדם אחד. כן. זה משהו פלאי. ואתה חושב ש... הגלות הנפשית נגמרה, או שאנחנו עדיין עוד קצת בגלות נפשית? כי אני מרגישה שנכון, אולי פיזית אנחנו כבר כאן, ויש לנו באמת עם ומדינה, אבל הרבה פעמים אני מרגישה שאנחנו עוד קצת בגלות, אנחנו עוד קצת אולי מנסים להידמות כמו איזה עם אחר, או מנסים לחיות חיים אחרים, אני מרגישה שהגלות הנפשית עוד לא הסתיימה. זה נכון, אריזל כותב שהחלק הקשה ביותר מהגאולה זה גאולת הדעת. זה מה שאת קוראת, הגאולה הנפשית. אני חושב שאנחנו בתהליך מאוד חיובי. אם מסתכלים על החלק המלא של הכוס, אז הוא עובד אותם מחצי. אבל זה צודקת, ודאי שיש. זה שאנחנו היום בהר הבית מתנהגים כמו, אפילו לא כמו אורחים. לא מדבר על תעלה או לא תעלה, אבל נותנים לרועים שבאויבינו לשלוט שם, איך שמתייחסים לעזה, שמתייחסים לערבות הפלסטינאית, שיורקת עלינו, ואנחנו מטפחים את הנחש. אין ספק שיש פה עוד משהו גלותי בנפש, אבל אין ספק, הדבר היותר אין ספק, המהפך הנפשי שעברנו מאושוויץ להיום, הוא יותר מהגלקסיה. אנחנו חיים בתוכו, לא מרגישים אותו, הוא באמת מהפך לא יאומן. רק תחשבי על זה שלפני 100 שנה, היינו פה אולי 0.5% מהעם היהודי. כלום. נכון.
היינו עם נרפא, לא מעלים בדעתנו שיכולה להיות מדינה בכלל. ורדפו מכם 5 מאה, מה שקורה היום, מי העלה בדעתו שנהיה 1 מ-10 המעצמות הגדולות בעולם? מי חשב על זה בכלל? זה נראה כל כך דמיוני. הנה, זה קורה. נכון. אז גם הם ש... נכון. ואולי הרב יכול ככה כמה מילים על כל המצב, איך אתה, על כל הווירוס הזה, איך אתה רואה אותו? זאת אומרת, מה, הרי השאלה, אני חושבת שכל אחד צריך לשאול את עצמו בסיטואציה הזאת, זה מה הקדוש ברוך הוא מנסה להגיד לנו, בתוך זה. אני אגיד לך, אני ממש מרגיש, אולי קצת מוגזם, אבל ככה אני ממש מרגיש, זה כמו ביציאת מצרים. מתרחשים דברים ענקיים כל כך גדולים, ויש כאלה שנאחזים בחצובים, בקישויים, בקצינים ובשויים. אז זהו, יש דבר גדול שמתרחש עכשיו בעולם. מדהים. הקדוש ברוך הוא משנה את העולם שלו, והדבר שאולי הכי משמעותי מבחינתנו, זה שהיטלר של ימינו, כן, מי שלקח את התפקיד של היטלר, דהיינו חומיינאי וכל חבריו, ממש חוטפים בכל כוחם. אתמול שמעתי סיפור מדהים, קראתי אותו להם, הייתי בכל מקום כתוב, שמחיר הדלק היום ירד בעולם לדולר לחבית, או אפילו משלמים לך שתיקח דלק, כי המאגרים פשוט מלאים ואין איפה לשים את הדלק. מצב אבסורדי. עכשיו, לנו זה לא... לי אין בארנק, כן? אני מניח שגם הצופים אין בבית בארנק, ולחלקם. אבל זה אומר... שצינור החמצן של הגדולה שבאויבותינו נחתך. אני כמעט עושה קידוש עכשיו. איפה הוא היום? היום היטלר של ימינו הוא כזה חלשלוש, ואלוקים מכה אותו פעם בקורונה, פעם בהרבה, פעם במחיר הדלק. ואיפה היינו לפני 75 שנה? שההיטלר של ימיהם היה מלך העולם? ממש, זה... אני לא יודע, אני רוצה לרקוד להשם מדברה, רוצה... לא יודע מה לעשות, אני... איך... קצת קידוש, מה לעשות? להגיד, איך להגיד תודה, איפה אנחנו היום? איפה היינו לפני 75 שנה? לא יודע איך לומר את התודה. ומה אפשר להגיד לכל האנשים שחווים תחושות פחד מאוד גדולות? מפחדים, מפחדים לצאת, מפחדים זה, מפחדים להידבק, מפחדים. יש, אני מרגישה שיש המון הפחדה, בעיקר בתקשורת, לעם ישראל, ואני כאילו מרגישה שזה קודם כל קצת לא בסדר, שככה מפחידים את עם ישראל, וגם אני מרגישה שאולי צריך יותר קצת להביא דברים אופטימיים מאשר רק פחדים. שזה כאן אתה נכנס לאופטימיות. את צודקת 100%. אני חושב שזה כל כך הרבה דברים טובים קורים לנו. אני פשוט לא... מישהו הביא לי אתמול טבלה של מספר הנפטרים בארץ מול מספר הנפטרים באופן כללי בעולם, אתה אומר, איזה שמירה אלוקית יש פה, ממש מבהילה, ממש מבהילה, אחוז הנפטרים פה כמעט הכי נמוך בעולם, אבל את יודעת, משהו, יש איזה, מישהו שלח לי במסמך של משרד הבריאות, כן? שמתאר את מספר הנפטרים בישראל ביחס לממוצע הרב שנתי. ומספר הנפטרים בישראל עכשיו, בתקופה הזאת, הוא פחות ממספר הנפטרים הרב שנתי. שוב, זה לא איזה מישהו, דרשה, מישהו, משרד הבריאות חתום עליו. מדהים, כי אני שמעתי את זה באמת מחברת קדישה, ואז כזה פחדתי להגיד את זה, כי אמרתי, אני לא יודעת עד כמה זה מדויק, אבל אם אתה אומר שמשרד הבריאות כבר, אז אני ממש למה להגיד את זה. אז אני אחרי השידור, אשלח לך את המסמך הזה, שתוכלי להראות אותו בכל... ממש. זה שיש טיפה חמוץ, יראה אותו, התחיל לחייך. זה מדהים, אני גם רואה את ההשגחה. אז מה הרב מציע לעשות בכל זאת? מה צריך לעשות בתקופה שכזאת שכולנו בבית ומנסים לשמור על איזושהי שגרה עם הילדים או אולי איזה... אני חושב שכל מי שיש לו איזה דוד או קרוב או בן דוד או אפילו שכן של בן דוד שגר בחוץ לארץ, בצרפת או באנגליה או בארצות הברית, יתקשר אליו, תגיד לו, עזור, תמכור את הכל, בוא הביתה. פה המקום הכי בטוח בעולם. לצערנו מספר היהודים בעולם שהם נפגעו מקורונה, הוא כמעט פי 10 מישראל, למרות שהמספר בינינו לבינם הוא חצי כמעט. כן.
זה לא יומן. יש פה שמירה מיוחדת. צריך להגיד לאחים שלנו בחוץ לארץ, אחים, אהובים, נשמות יקרות, משפחה, חלס, בואו, תראו איזה שמירה יש פה, ממש חומת אש סביב. ואני אהיה לחומת אש סביב לכבוד יהיה בתוכה ממש. וצריך לפתוח את העיניים, לראות כמה טוב השם עושה לנו בתקופה הזאת. זה לא יאומן. זה אמת, זה, לא, זה מספרים, זה לא... זה מציאות. ולהגיד לילדים, וזהו, ולהיות כל היום באור. זה מה שמגרש את החושך. נכון. עזרת השם שבאמת שנזכה. הרב, תודה רבה. תמיד תענוג לשמוע אותך. ושתמשיך לחזק את עם ישראל. אנחנו מתחזקים מאוד בזכותך. תודה רבה, הרב, תודה. טוב, אותי הוא תמיד מרגש. אז נמצאת אסתי, באמת, אז התחלנו קצת ככה... ככה לדבר על, ה, על, על המופע, אבל בעצם הכל נגדע, כאילו אני מרגישה שכולם כזה, היה להם מלא תוכניות, והכל נגדע והכל נעצר, אבל יש תוכניות כאילו עוד שנייה להמשיך עם כל, עם כל הרעיון הזה? א', בעזרת השם בשנה הבאה, כמובן. כן. וזה דווקא הזדמנות להתרכז יותר בכתיבה, ולחשוב איך אנחנו רוצים שהחומרים עצמם יעברו, מה אפשר לעשות עם זה? לקחת את זה לזוויות חדשות. יש לנו את ההקלטה משנה שעברה, מזיכרון בסלון. אנחנו יושבים לערוך אותה. לדייק את זה יותר. באמת לדייק את הדברים. גם אמרנו לסבא שהוא צריך לכתוב את זה. הוא צריך לכתוב, אין, לא ביד ושם, לא כלום. צריך לתעד, צריך ספר, צריך... אתה חתיכת סיפור ואתה חתיכת היסטוריה. אולי קשה לו, עד שעד הפק. אז לא, אז הוא כבר נבד, אתמול היה זום מורחב, כולל הדוד בבלגיה. שמעת מה הרב אמר? כן. מדברים על הדוד בבלגיה. נכון, נכון. קדימה. ממש, הדוד בבלגיה. תעזבו את הקישואים. לגמרי, ואני מתחברת לדברים של הרב, להוסיף אור, להוסיף אור. אז במסגרת העבודה שלי אני גם עושה סדנאות. אז דווקא בקורונה הלכתי להתנדב בבית ילדים בחדרה, שהם נמצאים שם כל הזמן, זה המפעל חיוני. באמת, סדנה שאני מספר את הסיפור האישי שלי, ומוציאה מהם דברים, מה הם רוצות לעשות וכו'. פשוט להוציא מכל אחת את האור שלה, גם במצב הנתון. ממש. אז גם עכשיו, אם יגידו לי איפה להתנדב, אני קמה, נוסעת, ו... אין פחד, את אומרת. לי אין פחד, אני מרגישה שמורה ומוגנת. אולי גם בזכות אבא, ממש ככה. כן, אה? אז הנה, אבא שלך איתנו, בואי נדבר איתו. שלום, סבא יומי, שלום. שלום. מה שלומך? ברוך השם, תורמות. יופי. אז היו לכם תוכניות קצת אחרות ליום השואה. נכון. אז איך אתה עובר את יום השואה? איפה אתה נמצא קודם כל? אני בבית, כי אני בגיל, אמנם לא כזה מבוגר, אבל בכל אופן בגיל שצריך להישאר בבית. ואני שומע להוראות. אבל כשאני חושב על היום, אז אני חושב שאבא ואמא שלי היו שנה וחצי, קודם כל מחובעים, איתי יחד בחדר 3-4, ולא יצאו פעם אחת, ואחר כך הצטרכנו לברוח משם, ואז הם היו עוד 8 חודשים במקום אחר, ואני נלקחתי לקינדרהיים. קינדרהיים זה היה בית יתומים שתפסו את הילדים בלי ההורים. אז אני חושב, בתנאים שיש לנו להיות בבית, והתנאים שהיה להורים, זה הבדל שמיים וארץ. מדהים. אז קודם כל צריך לברך על זה, שמה שלא יהיה, אפילו שאנחנו זה, יש לנו מכל טוב ויש לנו מדינה. והבת והנכדים, עמדו על זה שאני אספר את הסיפור. אני נולדתי ב-13 בדצמבר 1942. הברית שלי היה ב-25 בדצמבר. עכשיו, למה היה הברית ב-25 בדצמבר?
כי ב-25 בדצמבר זה קריסטמס, איך אומרים? חג המולד, כן. חג המולד, ואז הגרמנים היו שיכורים, ולא פחדו, כן. לא פחדו לעשות ברית. אנחנו היינו מחובעים, זאת אומרת, קודם היינו בבית, ואבא שלי, הוא היה כל כך נאיבי, שהוא התפלל בחלון פתוח, שכן ממול ראה את זה, ועלה למעלה אל אבא שלי, ושם לו רובה על השולחן. אז אבא שלי שאל אותו, מה זה? השכן דרך אגב היה גוי. אז הוא אומר, אתה קח את הרובה, תרוק את האישה, תרוק את הבת, את הבן, ותרוק את עצמך. אז אבא שלי אומר, למה אתה מדבר ככה? הוא אומר, אתה לא רואה שאם אתה ממשיך ככה, זה מה שיקרה? אז אבא שלי, שהוא היה יהודי הונגרי, לא הכיר כל כך הרבה אנשים באנטוורפן, אמר, אז מה לעשות? אז הוא אמר, יש לי אחות, 15 קילומטר מפה, ומוכנים לקחת אתכם. אז אבא שלי אמר, טוב, נחכה כמה ימים, אני אתארגן. אז הגוי הזה אמר, לא, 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 האוטו כבר למטה ואתם באים עכשיו. את הבגדים אנחנו נביא כבר. וככה היינו מחובעים במשך שנה וחצי. אחרי שנה וחצי, לבן אדם הזה היו גם יונים. עכשיו, בגרמנית יונים זה טוגן. ובפלמית יהודים זה יודן. וגם יונים היה אסור במלחמה, כי זה מעביר דברים. אז הגרמנים באו ואמרו, גימזים ידיטום, והוא חשב שזה היהודים, אז היינו צריכים לברוח משם. ואז אבא ואמא שלי הלכו להתחבות אצל קצין אס-אס. Oh, wow. כן, שבשביל כסף היה כמה משפחות יהודיות שהיו שם, וכל עוד שהיה כסף הוא היה מוכן להרביא אותם. אבל ילד קטן הם לא היו מוכנים לקחת, אז ההורים נתנו אותי לשכנים גויים שהיו מוכנים לשמור עלינו, אבל הלשינו עליהם, וככה נלקחתי לקינדרהיים בבריסל. לבית יתומים. רגע, אבל אני הבנתי שאתה מתחיל לכתוב ספר? אנחנו מחכים לספר. אנחנו רוצים לקרוא את כל הסיפור. אני מדבר על זה עם הבן שלי, אני רוצה באמת לכתוב את זה. הבן שלי הרי מיקי שיינפלד הוא סופר, אז הוא יעזור לי לכתוב את זה. אבל חשוב, הרגע חשוב מאוד. את רוצה להגיד משהו לסבא? בעיקר שאני מתגעגעת. ודווקא היום מגיל מבוגר יותר, כשהייתי ילדה, זה לא סוד שאין הרבה בנות שקוראים להם סימה, כאילו זה שם קצת משונה. והרבה שנים אמרתי, טוב, כאילו בשביל סבא, בשביל סבא. ומאז שהתחלתי לשמוע סיפורים, אז גאה בשם הזה ושמחה על הזכות להיות הנכדה הראשונה. ושמחה על הקשר המיוחד שלנו. הנסיכה שלי. בעיקר מחכה שהתקופה הנוראית הזאת תיגמר, ונוכל לחזור לקפוץ בשישי וללכת בשבתות. אנחנו לפעמים הולכים בשבתות ברגל, הם גרים בשכונה אחרת. בעזרת השם, זה הכל יעבור ממש בקרוב, ותוכלו לשוב ולהתאחד. אני מקווה שהצלחנו קצת לתת לכם איזושהי במה לסיפור, ואנחנו נחכה לשמוע על המופע, וכשעודד יחזור, אני אגיד לו שיראיין אתכם בפעם הבאה על זה שיש כבר את המופע. תודה רבה, תודה רבה שבאתם, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה. תודה רבה. עכשיו אנחנו הולכים לראות איזה סרטון על יוסי שחר, הוא עשה את הסרטון הזה על סבא שלו, שכתב את מגילת פורים בזמן השואה. בואו נראה ואז נשוחח איתו. במרץ ישבנו במקלט. ביום שלישי בלילה פתאום אמרו שהגרמנים עומדים להיכנס. אנחנו באנו לגרפה וזה היה פתוח. זה היה אפשר להיכנס ולצאת. הראשונה מתקרים לה.
אני נפטרה ב-41, אבא שלי, 42, אחר כך נפטרה ב-41. לא ראינו נגיד בברכות, כולם מסתכלים. הדרך לבוכנבל זה היה אנשים אלה. שבעה ימים נתנו ברכבת ספירה, במסע. הורדתי את הנעליים וככה שכבתי, כאילו... פתאום התחיל רעש גדול, פתחו את הדלתות, החוצה עם כלבים. כמה פעמים היה מסדר, תפסו אנשים שרצים לברוח משם, כולם עמדו ותלו את הבריח. משם לקחו למחנה גוננברג, זה נקרא. שם עבדנו, חצי עבדנו 12 שעות, היום 12 שעות בלילה. לפני פורים, אחרי חנוכה, היה שם יהודי אחד, הוא אמר לי שצריכים לכתוב מגילה שיר. מצאתי נייר שבמכונות שם בבית חרושת, וטוש היה לי כשבאנו למחנה, אז אמרו לי לכתוב על כל מיטה מספר. אז היה לי טוש, היה לי נייר, ובחוץ גדלו קשים כאלה מפוזרים. אז חתכתי מזה וראיתי שזה קפה טוב. בשש, בבוקר, כולם נפלו עייפים, כולם ישנו. 40 איש ישנו בחדר, אף אחד לא זה, כולם ישנו. וזה היה בחורף, הגעק היה שלג, היה מתשקף כל פעם, שקרה, ולקחתי סמרטוט וכל אחד. לקחתי את המים שלו וקלקל. כל יום כתבתי שעתיים, שלוש שבועות וחצי. בסוף רק ראיתי שהיה לי טעות אחת, שכתבתי פלסטיק אחד במים, חתכתי שלושה עמודים האחרונים, וכתבתי עוד פעם, הקופסה היה אחד שעבד שם במסגיניה. הוא עשה לי את הקופסה, ומעלה עוד היה כתר כזה, זה נשבר בדרך כשהלכנו. היה אחד שהכיר את הרופא, היה לו פרוטקציה, והרופא שחרר אותי. בפורים, בבוקר שלו הולך לעבודה, רופא יהודי היה. מי שרצה, בא למניין, והרב אמר לעשות ברכה בפורים, קפצנו על צעקות וצחוק. אי אפשר לתאר. חזרתם אלינו, יוסי נמצא איתנו. יוסי, מה שלומך? בסדר גמור, ברוך השם. זה היה מאוד מרגש. תודה. בעצם זה תמיד מדהים אותי שיש את המורשת שהנכדים ככה ממשיכים או חשוב להנציח, וכמה זה חשוב וכמה זה מיוחד. מתי בפעם הראשונה שמעת את הסיפור? את הסיפור שאני מכיר כבר מאז שאני קטן, זה סיפור שגם כשסבא שלי היה בחיים, הוא נפטר לפני 6 שנים, סך הכל, הכרנו, למרות שלא כל כך דיברנו, בכללי לא כל כך דיברנו עם הסבא והסבתא על השואה, תמיד הם מצטערים על זה אחרי שהסבא נפטר. כי הוא לא היה מסוגל? הוא היה מסוגל, יש את ההקלטה המלאה של שעתיים, בזכות עבודת שורשים שאחותי הכינה בכיתה ו', ויש לנו את ההקלטה הזאת. אבל סתם ככה, תוך כדי שיחה רגילה, לא היה נעים להתחיל לשאול על מאורעות כל כך קשים, וזה לא הגיע ממנו מעצמו, רק אם שאלו אותו. אז זה היה ככה באוויר. הסיפור הזה עצמו הופיע כבר כמה פעמים בעיתונים, אבל את ההקלטה הזאת, ששכבה אצלנו הרבה זמן, הרגשתי שצריך להוציא ולעשות איתה משהו, בגלל שזה רק הקלטה באמת קולית, שהקלטנו עוד עם טייפ פעם, הייתי צריך לעבד את זה, אני עורך וידאו. אז ככה, לעשות לזה קצת סאונד יותר טוב, להוסיף תמונה, קטעים, כדי באמת שהסיפור הזה יקבל את הבמה שמגיעה לו. סיפור מאוד מרגש, והמגילה הזאת נמצאת אצלנו עד היום. כן, אתם משתמשים בה? לא, המגילה הזאת, כמובן שהייתי צריך לקצר הרבה את הסיפור, היא לא מגילה כשרה, היא נכתבה על נייר בבית חרושת, על גליל נייר, אבל באמת אני חושב שדווקא זה מראה עד כמה הם התאמצו לעשות כל מה שהם יכולים במצב שהם היו בו, לעשות את המקסימום, להראות לקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים את המקסימום עם מה שיש לנו, כדי באמת לקרוא במגילה בפורים.
ואני בטוח שהמגילה הזאת הייתה אז לא פחות קשרה מהמגילות שלנו היום. אני חושבת שהיא הייתה יותר קשרה מהמגילות שלנו, ואני בטוחה שכל הכוונות שהיו שם, אני מאחלת שאנחנו נזכה להחזיק מגילות עם כל כך הרבה כוונות ורצון להתחבר לשם ולספר את הסיפור של המגילה. תשמע, יוסי, זה כל הכבוד, קודם כל שעשית את זה והמשכת את זה. תמיד אני תוהה, אנחנו משפחה מרוקאית, אז אין לנו את זה, אבל תמיד אני תוהה שאם היה לי סבא או סבתא, אם באמת הייתי לוחצת שיספרו, כאילו, כן הייתי לוחצת שידברו, ואז תמיד החברים אומרים לי, לא כל כך בקלות לוחצים על סבא או על סבתא, זה לא פשוט. נכון, זה באמת משהו שהאמת שהיום שוב, אני מצטער על זה, כבר כשהייתי בכיתה י' סבא שלי קיבל זעזוע מוח, ומאז כבר לא כל כך דיבר, לא היה אפשר כל כך לתקשר איתו, אבל שוב, תמיד בגילאים היותר מאוחרים אתה מצטער שלא שאלת יותר, לא דיברת, ומה שדיברת, למה לא הקלטת, לא הסרטת, כי באמת זה דברים שלא יחזרו, אז יש לנו עדויות כתובות, זה, אבל עדיין זה לא אותו דבר כמו לשמוע את הקול של סבא שלי בכללי, בהקלטה הזאת מספר גם על סוכה שהם עשו בסוכות בבור בתוך המחנה, ועל חנוכיה, ושוב, הטייפ הזה היה קלטת של שעתיים, אז אחותי שהקליטה אותו כל פעם זרזה אותו כדי להספיק כמה שיותר, ואתה כל פעם ככה אומר, מה הפסדנו? כמה משפטים עוד רצה לספר שאין לנו בגלל הדבר הזה? כי באמת הוא ספר על חנוכה ופורים, ואיך בפסח הם הביאו, הוא מחר תפוחי אדמה, לחם וקיבל תמורתם תפוחי אדמה, כדי לאכול עוד כמה ימים, כמה שהוא הצליח בלי חמץ, בסוף הוא היה צריך לאכול חמץ, אבל כמה שהוא הצליח הוא נמנע, ואתה רואה באמת את המעמד שהם עשו, גם בסוכות, הם ישבו בסוכה בבוקר, עוד לפני שנכנס החג, כי בלילה היה אסור לצאת מהצריפים. תמיד עשו את המקסימום במצב האפשרי, כדי באמת לקיים כמה שיותר, וזה סיפורים שכשאתה שומע את זה ככה מאדם שאתה מכיר, זה לא זה, זה אגדה מפעם, מימי הביניים, על יהודים שהסתתרו, וזה מישהו שאתה מכיר בכל חי, אז זה באמת עושה משהו שלא שומעים במקום אחר. מדהים, מדהים. טוב, ישר כוח, לפחות יש את זה, אתה יודע, צריך להתנחם במה שיש ולהגיד תודה גם על זה. תודה רבה, תודה יוסי, תודה על הכל. תודה לכם. נמצאת איתי באולפן חנן גולדברג, שאני מיד אדבר איתה, וגם נמצא איתי כאן באולפן ניצן חן רזאל, אתה נגן כינור ויוצר מוערך, והופעת עם טובי הנגנים, אי אפשר שלא להתעלם מהמורשת המשפחתית. בכל זאת, אתה בן דודם של אהרון ויונתן רזאל. בדיוק סיימתי את הספר של אהרון רזאל, ומאוד מאוד נהניתי, בבקשה, תגיד לו, שזה לא שסיימתי אותו פעם אחת, סיימתי אותו כבר מספר פעמים, לא נעים להגיד. כן, ממש, הוא ממש מרגש אותי ומחבר אותי, בעיקר בתקופה הזאת, למקום של שמחה. אם אין לכם את הספר, סליחה, למה לא? תקנו את הספר הזה, זה ספר מדהים של אהרון רזאל. אתה תנגן לנו משהו לפני שאנחנו שוב, אנחנו... כן, בשמחה. כן? מה... נגיד לכם שיר יידיש. שתרגמנו משמר לעברית, על הדרך עץ עומד, שיר של איציק מנגר ופיל פלסקובסקי. מעולה. קדימה. tari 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 al haderech etz omed tzamartot hashuach azavu tziporav leanchot haruach el darom umarav ואולי מזרחה, רק הרוח תלטף צמרתו ששחה. אל אמי אני אומר, נא הקשיב אמא, אל העץ העוף עלי וכנף הרימה, אף אני ציפור אהיה, לא ענוד ממנו. אצייץ לו שיר עליז ואנח אמנו דם טרי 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 טרי
tam tari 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 אל תבכי מי חבל על מאור עינייך כך וכך אהיה ציפור ואפרוס כנפיים סך חיים אהובוך איציק עוצרי לי לפחות כך בגד חם שתהיה בריא לי ארדליים שתנעל קשות סעיף על עורף אוי עלי ועל אליי כה קשה החורף תכף נשיב לך ונדבר איתך, רק עוד חיבור אחרון אליך, שאני אוכל גם לשמוע אותך. נמצאת איתי חנה גולדברג, אחת מראשונות האומנויות הדתיות בארץ, בת לניצולי שואה, ונושא השואה עולה שוב ושוב בכל היצירות שלך, ובעצם היצירה האחרונה שלך נקראת הסתר פנים, ואנחנו, אולי אני אחזיק את זה, ואז אני אסובב את זה. זאת לא היצירה האחרונה שלי, אבל אנחנו נדבר על שתי תערוכות שנקראו, אסתר פנים, יש כאן מגשים. אני אראה ואת תספרי. זה מגש הזהב. אנחנו מדברים על מגש הכסף של החיילים, שבזכות, של מגש הכסף הזה נבנתה המדינה, זה מגש הזהב. הסיפור הזה התחיל כשאבא שלי ישב שבעה לראשונה בחייו. אבא שלי איבד את רוב משפחתו בלי שישבו שבעה, בתקופות שלא ישבו שבעה. וכשאח שלו נפטר לפני כמה שנים, חזרתי מהלוויה. אבא שלי לא ידע לעשות, מה לעשות עם עצמו. בגיל 80 ומשהו לראשונה יושב שבעה. ונכנסתי לסטודיו ופשוט ציירתי את התמונה היחידה שאני מכירה מהמשפחה שלו. זו תמונה שהייתה אצלנו בסלון. זה לא אבא שלי, אבל זה מאיר קייזר, שהוא גם שורד שואה, כמו שהוא אמר לי שאומרים. אני תכף גם אספר עליו משהו, חבר הכי טוב של אבא שלי, אבל פה יש באמת את תמונות המשפחות. ציירתי את המשפחה של אבא שלי, שזאת הייתה התמונה שהייתה אצלנו בסלון, וכשניסיתי לצייר את האחים שלו ואת ההורים שלו, אני נקראת על שם אמא שלו, שלא הכרתי, לא הצלחתי, את אלה שלא הכרתי, לא הצלחתי לצייר את הפנים. חשבתי על כל העניין הזה של זיכרון. איך אני יכולה לזכור מישהו שלא הכרתי? אני כאילו... זאת אומרת, ראית תמונה ולא הצלח? ראיתי תמונה, אבל אלה שלא הכרתי... לא הצלח. משהו לא הצלחתי, משהו לא הסתדר לי. כי לא היה חיבור רגשי. בסופו של דבר, מחקתי את הפנים שלהם. וחשבתי על זה שבעצם מי שרצה במותם לא ראה את פניהם. כלומר, כשאתה לא רואה מישהו בפנים, יותר קל. יותר קל להרוג אותו, יותר קל לא לראות בו בן אדם. אחרי הציור הזה ש... עוד ועוד אנשים שלחו לי תמונות משפחתיות, ופתאום ראיתי שכל התמונות נראות אותו דבר. כן, איזה פרפרזה על מה שטולסטוי אמר, כל המשפחות מצטלמות אותו דבר. כן. יש איזה צילום כזה של ההורים משני הצדדים, הילדים הקטנים באמצע. עם החליפה, אבא עם החליפה, אמא עם השמלה. יש איזה חזרתיות כזאת, וזה בכל אירופה, ואז פתאום ראיתי שלא רק באירופה, גם יהודים מתוניסיה, ממקומות אחרים שהגיעו, יותר בג'לביה, אבל בסדר. מאוד דומה, תתפלאי שהם גם לבשו חליפות לכבוד, לכבוד הצילום. צילום. משפחות שהושמדו בשואה וכל מה שנשאר מהם זה הצילומים. מצד אחד רציתי להקים להם איזשהו זכר. מצד שני, שוב, לא הפנים, הפנים הם כולם לא נמצאות. התערוכה הזאת של העבודות הגדולות האלה הוצגה לראשונה בגלריה המקלט במקור ברוך, שהיא גלריה... חרדית, אולי הגלריה החרדית הראשונה שממוקמת פה, קרוב, בשכונה חרדית. ובאמת גם היו הרבה אנשים חרדים מהשכונה שבאו
וראו את התערוכה, והם מאוד התחברו לתמונות המשפחתיות שלה. המון ילדים, משפחות גדולות, את רואה איזה גודל של משפחות יש כאן. כמה שנים לפני כן, זה היה, התערוכה הזאת נקראה אסתר פנים טייק טו. גם טייק טו עם כל העניין הזה של צילומים, אבל בעצם, 5 שנים לפני כן, ב-2012, עשיתי תערוכה שנקראה אסתר פנים, שנעשתה בעקבות, והפנים הגדולות האלה שאתם רואים כאן, לא אלה, לא האדומים האלה, שהם באמת המשפחות, שזה אלה, זה תערוכה שנעשתה בעקבות גילוי מאוד מרעיש שנפל לידי במקרה. הייתי באיזה 7 של רופא השיניים שלי, של, זאת אומרת של אמא שלו, מישהו שאני לא מכירה, ישב לידי מישהו עם מבטא הולנדי בולט, שאלתי אותו מאיפה הוא, הוא אמר לי, אני מאוטרכט. אמרתי לו, באמת, גם אמא שלי מאוטרכט, אמא שלי מהולנד. איך קראו לה? אמרתי לו, דהס. אז הוא אומר לי, איזה דהס? מה, יודנראט? שנייה ראשונה, כאילו הייתי, לא משנה. נפלו לי כל מיני אסימונים, אצלנו במשפחה לא דיברו על השואה. אה, לא דיברו? זה היה לא, כולם אם נושא, לא דיברו, זה כל כך לא, קשה. לא, אצלנו לא דיברו, אני גם דור, כאילו, אני הדור השני, פה דיברו הרבה נכדים. אצלנו זה היה ההורים שלי שאיבדו את, כאילו, אבא שלי איבד את רוב המשפחה שלו, המשפחה של אמא שלי נשארה בשלמותה. בשלמותה? בשלמותה. וואו. אמא שלי הוכבאה תקופה קצרה, וכל סיפור היודנראט שגיליתי אותו רק לפני כמה שנים, ניסיתי לבדוק מה היה הסיפור. עכשיו, אף אחד לא שיתף איתי פעולה, היו אנשים שהתקשרתי אליהם, תרקו לי את הטלפון, לא רצו לדבר על זה. הלכתי לאבא שלי בסופו של דבר, את אמא שלי לא העזתי, זה אבא שלה. שאלתי אותו מה הסיפור, אז הוא אומר לי, תלכי לחבר שלי מאיר קייזר, זה האיש שראינו בתמונה, ותשאלי אותו, זה החבר הכי טוב שלי. אני אמרתי לו, מה זה החבר הכי טוב שלך? בחיים לא שמעתי את השם הזה. אז הוא אומר, כן, הוא היה חבר הכי טוב שלי, והיחסים שלנו נותקו כשהתחתנתי. אני כבר הייתי בת 50, כן? זאת אומרת, לפחות 50, לפחות 50 שנה שלא היו קשרים, והוא מגדיר אותו בתור החבר הכי טוב שלו. בסופו של דבר, עזרתי אומץ, התקשרתי למאיר קייזר, אמרתי לו, אני כך וכך, אני הבת של זה, דממה. אחרי דקה, שתיים, הוא מתעשת, והוא אומר לי, אמרתי לו, אני רוצה לדבר איתך, הוא אומר לי, בואי. הוא גר בנרגלים, נסעתי לנרגלים. אמרתי לו שאני באה לצייר אותו. זה היה בכלל התירוץ שלי עם כל האנשים האלה שציירתי אותם באותה תערוכה, שאני באה לצייר אותם. פעם ראשונה שראיתי שהאומנות ממש מגנה עליי, אני באה לצייר. כן, יש לי מה... ובינתיים אני מקליטה אותם, ואחרת הייתי... היה משהו בה, אפילו בבד של הציור, שהרגשתי שהוא מגן עליי קצת מהסיפור. מאיר קייזר גולל סיפור שלם, שבאמת אנחנו צריכים כמה ימי שואה בשביל לספר את הסיפור הזה. בסופו של דבר, אמא שלו סיפרה לו שאבא שלו הלך ולא שב, בגלל שסבא שלי שהיה ראש הקהילה, שזה היה נקרא יודנראט באוטרכט בהולנד, אמר לו שעדיף שהוא ילך, כי מי שהולך, המשפחה שלו מובטחת, זה סיפור שלם, זה באמת סיפור מרתק. אני באתי פעמיים, הייתי פעמיים אצל מאיר, שמעתי את הסיפור בהמשכים, יש לי אותו מוקלט. ומאיר כיוון אותי לעוד אנשים, וככה התגלגלתי מאיר אמר לי להגיד שורד, לא, אמר, אנחנו לא ניצלנו, אנחנו שרדנו. אז התגלגלתי משורד לשורד, כל אחד סיפר לי את הסיפור המטורף שלו. רגע, אבל למה הם לא דיברו? הם לא דיברו, כי אבא שלי התחתן עם אמא שלי, שאבא שלה היה ביודנראט, ואימא של מאיר קייזר בעצם האשימה את אבא של אימא שלי במוות של בעלה. זה סיפור מאוד מורכב, תמיד מדברים באמת על כל מיני סיפורי גבורה, אנחנו שמענו פה, ולא מדברים על צדדים... פחות יפים. אני לא יודעת פחות יפים, אבל יותר מורכבים. סיפורים באמת מורכבים, מאוד קשים לעיכול, וגם בעקבות הסיפור הזה הבנתי למה אצלנו לא דיברו על השואה. זה כמעט היה בלתי אפשרי. כי זה כל כך מורכב. כי זה כל כך מורכב, כי אבא שלי היה באמת ניצול. זאת אומרת, רוב המשפחה שלו נספתה, אבא שלו, אימא שלו, אחותו הקטנה, 3 אחים, היו משפחה גדולה, הם נשארו 4 בסופו של דבר. לעומת אימא שלי, שכל המשפחה שלה בעצם, שבהולנד הרי הרוב
לא שרדו. כל המשפחה שלה שרדה, והיה איזשהו סימן שאלה. אני לא יודעת אם זה קשור לו, היה איזה סימן שאלה. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? בכל אופן, אבא שלי, אנחנו תמיד, יש לנו, לכל הדור השני יש בדיחות שואה כאלה. אנחנו אומרים שאבא שלי ואחמד נג'אד הם שני מכחישי שואה. אבא שלי לא מוכן לדבר על זה. לא היה, הוא מדבר על לפני, הוא מדבר על אחרי. הוא אומר שהוא לא זוכר. הוא טוען שהוא לא זוכר. טוב, זה קשה. כן, הוא היה בן 16, 15, 16, זה לא גיל כל כך צעיר, אבל הוא ראה את אמא שלו מתה ברכבת האחרונה. כך שזה שהוא לא זוכר את זה, זה... הוא ראה בעצם את כל המשפחה שלו מתים, בגלל שהם... אף אחד מהם לא הושמד בגזים, הם כולם מתו מול העיניים שלו, ממחלות, מרעב, בברגן בלזן. לא פשוט, לא פשוט בכלל. אפשר להבין אם הוא לא רוצה... לא רוצה להתעסק עם זה, אפשר להבין אותו. נמצאת איתי בזום, צריכה להתרגל להגיד את זה, נמצאת איתי בזום, אתי, איי, אתי, מה נשמע? אתי אלבום, סופרת בת לאמא ניצולת שואה, כתבה ביחד עם אמא שלה את הספר, נערה באושוויץ על סיפור הישרדותה מאושוויץ בגיל 16, סיפור שככה עובר מאמא לבת, ו... אתי, אולי תספרי לנו קודם קצת על, על הסיפור? אז אימא ואני זכינו באמת לכתוב את הספר נערה באושוויץ. אימא הייתה אשת עדות, היא לקחה על עצמה משימה להעיד, היא כל הזמן אמרה, המשפט מעלל, לא עמוד כי יחיה ואספר מעשה, יא, היא אמרה תמיד זה מכתב עליי, נשארתי בחיים, שרדתי את אושוויץ, את מה שעברתי, ולספר ולהעיד. והיא הייתה אשת עדות, משנות ה-80, 90, היא נסעה לכל בית ספר, לכל מקום שהזמינו אותה לבסיסים של צה"ל, נסעה עם משלחות של נוער לפולין, ולפני כ-3 שנים היא אמרה לי, אני לא אוכל עד 120, אבל אני לא, היום כמעט ב-92, היא אמרה, אני לא אוכל בקרוב להמשיך לנסוע לכל מקום להעיד, ואני רוצה שאת תמשיכי את הזיכרון. ואני עסקתי בנושא, לכן היא פנתה אליי, שתי האחיות שלי הגדולות, יש לי שתי האחיות שכולנו מספרות לילדים ולנכדים, אבל אמא ביקשה שאני אמשיך בתור סופרת לספר את הסיפור שלה, היא תמיד חלמה לכתוב ספר. וישבנו יחד וכתבנו אותו. שזה היה לפני כמה זמן? הספר יצא לפני 4 שנים. מה חיכית כל כך הרבה? את סופרת? זה מה שאת עושה. זהו, אז אני גם סופרת. עיקר הספרים שלי הם ספרי פנטזיה לילדים ונוער. כן. והשעה זה בדיוק ההפך. אבל אני גם חוקרת את הנושא ולמדתי ועשיתי תואר שני על ספרות שואה ומעניין אותי לכתוב על השואה. אף פעם לא רציתי לגעת בכתיבה על השואה. עד שאני אכתוב את הסיפור של אמא. עכשיו כשכתבתי אותו אני יכולה להתחיל עכשיו אולי לכתוב לילדים על השואה וזה פרויקט, זה אתגר. רק מה שאני רוצה לספר שהלכתי ללמוד איך להיות שליחת זיכרון כי כשאמא ביקשה קחי את הלפיד ותעבירי הלאה את הזיכרון ותספרי לאנשים זה לא משהו שקל לעשות אותו, כדור שני ובכלל. ונרשמתי לקורס במכון שם עולם, שנקרא קורס שליחי זיכרון, ואנחנו קבוצה גדולה של עשרות שליחי זיכרון, שלומדים שם בקורסים שכל הזמן נפתחים, קורסים חדשים לבני הדור השני במכון שם עולם, איך לספר את העדות של ההורים. וואו. ואנשים שם כותבים ספרים ונפגשים עם תלמידים ועם כל מי ש... מעוניין לשמוע את הסיפור, אתמול זיכרון בסלון, כולם עשו בזום נכון, זיכרון בסלון. נכון, ראיתי כמה. אבל באמת יש לכם תפקיד, זה באמת יש לכם תפקיד, כי הנה היא ב-92, זה עד 120, בסדר, אבל גם ה-120 הזה בסוף יגיע. אז, נכון, וכמו שאמרה מרואיינת קודם על הכתם הירוק, על ה... סרטון שעבר בוואטסאפ היום, אז כן, זה התפקיד שלנו לקחת את הזיכרון, את העדות שההורים שלנו באמת הקדישו את חייהם. אלה שסיפרו, כן, לא כל ניצול שואה סיפר, יש ניצולי שואה שבחרו לא לספר, שלא היו יכולים לספר, אפשר להבין את זה, זה ממש מובן וברור, אבל אלה שכן בחרו לספר והעידו, אנחנו צריכים כדור שני לקחת ובאמת להמשיך לספר, ודור שלישי, הבת שלי כדור שלישי, גם אתמול הבירה זום עם הסיפור של סבתא. כן, מאוד. זה השקפים שלנו. ממש חייבים, זה מלחיץ, זה השנה. מיום השואה הקודם ליום השואה היום, של היום, נפטרו 15,000 ניצולים, זה המון. כן. בסביבה טובה, אבל עדיין זה ממש המון, אז קדימה,
קחו את זה, קחו, קחו את זה עליכם, כי זה הסיפור שלכם. עכשיו זה כבר הסיפור שלכם. זה כל הזמן הסיפור שלנו. נכון, זה הסיפור של כולנו, אבל כאילו יש לכם עדות, זה יותר בדם, גדלתם עם זה, אני לא גדלתי עם זה. נולדנו לזה. נולדתם לזה, חוויתם את זה, זה... יש המון סיפורים, ומה זה אומר לגדול כילד כזה, כדור שני, יש לזה המון השלכות, וזה עובר גם לדור השלישי? לגמרי. גם, וואו, מדהים, מעניין עד מתי, מעניין. תראי, למזלי גדלתי בבית שהיה בית, באמת בית חיובי, בבית מלא שמחת חיים, סיפורי השואה היו שם, אבל זה לא היה צל כבד על החיים. ההורים שלי באמת אנשים שאנחנו מעריצים אותם, שהשכילו לגרום לנו להיות ילדים מאושרים ולחיות חיים טובים, והיה צחוק והיה שמחה בבית וחיו את החיים, שזה גם גדולה לדעת. זה מאוד, זה הגדולה, בטח, בוודאי, לא לשקוע. מדהים. כן. מדהים, מדהים. אתי, תודה רבה. תמסרי בבקשה דש לשלומי. תמסרי לו דש חם לבעליך היקר. תודה רבה. תודה שדיברת איתנו. ניצן, לך יש סיפור מאוד מרגש עם הכינור. זאת אומרת, זה לא עוד כינור מה שאתה מחזיק ביד. נכון. אז אולי תספר את הסיפור. נכון, אז בדומה לגברת גולדברג שנמצאת פה, אני גם כן ממוצא מצד אחד הולנדי, וזה באמת הסיפור של הכינור. סבא וסבתא שלי התחתנו בימי השואה בהולנד. זה לא היה הזמן הכי מדהים להתחתן, ובטח לא להביא ילד. סבא היה מורה בתיכון, וחבר טוב שלו הציע לו מסתור בחווה של המשפחה, שנמצאת במחוז יותר מרוחק, והוא וסבתא שלי באמת נסעו כל אחד בנפרד, באיזה לילה דרך השדות, כל אחד הגיע למסתור הזה. שם המשפחה של עיקרים הסכימה לגדל, לשמור אותם, לשמור עליהם, באמת דרגו לכל מחסורם. דבר אחד הם לא היו מוכנים לעשות את העיקרים האלה, זה לקבל את התינוק שלהם. והתינוק הזה זה אבא שלי. שלחתי לכם כמה תמונות, אולי יראו אותם. בכל מקרה, מה לעשות? אז אבא שלי ביקש ממורה באותו תיכון שלימדה לצידו, שקראו לה קריסטה בילה, לקחת את התינוק ולחפש לו מקום מסתור. והיא לוקחת את הילד ועוברת איתו ממקום למקום, ממעון לילדים יתומים שהייתה שם על שנה, והוציא אותו משם. אלא הבית של המורה למתמטיקה של אותו בית ספר, שהייתה לו בת קטנה, ואמרו אולי יתחברו ביחד עם תינוק קטן, יהיה לה כיף לשחק. הייתה מושכת לו בשיער, קראו לקריסטה, והיא עוד לפני עידן הוואטסאפ, מוציאה מצלמה ומצלמת. אז אולי נראה את התמונות? כן, אולי תמרו. בכל מקרה, בסוף, קריסטה פונה לאחת האימהות, שהילדים של ארבעת הבנים היו תלמידים של סבא שלי ושלה באותו תיכון, ואומרת לה, את מוכנה לקחת את התינוק של המורה מרק? סבא שלי קראו לו מרק, אז היא אומרת, אני מוכנה, אבל אני חייבת לשאול את מנהלת משק בית שלי, למה? כי היא הייתה אלמנה, היא טיפלה בילדים בעצם בלי בעל, ואותה מנהלת משק בית שהייתה כמו, בדיוק פה אנחנו רואים את, בצד שמאל זו מנהלת משק הבית, זה אבא שלי באותה תקופה, קריסטה גם כתבה יומן אחרי המלחמה, והנה זה הבת של המורה למתמטיקה שמושכת לה בשיער, והיא פשוט באה ולצלמת, וזאת מנהלת משק הבית שקראו לה הנה מירש, שעל שמה אני קרוי, ו... אותה בעלת בית, אמא של ארבעת הילדים, שואלת את העוזרת שלה, תגידי, את מוכנה להחליף לו חיתולים? את מוכנה לתת לו בקבוק? אני עובדת, אני חייבת לפרנס את הילד. לפרנס את המשפחה, והיא אומרת, כן, אפילו שהייתה עם מוצא גרמני, דווקא נגד מה שהעם שלי, העם הגרמני, עושה ליהודים, אני לוקחת את הילד. אז אבא שלי קיבל משפחה חמה עם שתי אמהות, ארבעה ילדים. מדהים. וככה הוא ניצל. מגיל שנה בערך, היו לו כמה תלאות עד שהגיע, כי קריסטה כבר לקחה אותו אליה בגיל ארבעה חודשים. וואו. ועד גיל שנה הוא היה בכל מיני מקומות. בגיל שנה הוא קיבל את המשפחה הזאת, ועד גיל שנתיים וחצי הוא היה שמה. קריסטה, אותה מורה, היה לה גם כינור. ולפעמים אני מספר שאני עושה את זה במופעים שלי, אספר לילדים שאולי היא הייתה מנגנת אפילו לילדים האלה, מנגינות יום הולדת בהולנדית ודברים כאלה, אבל אבא שלי בטח נגנה מנגינות יהודיות. בכל מקרה, תמיד שמענו על קשר מאוד קרוב עם המצילים האלה, גם עם העיקרים וגם עם המשפחות האלה, ועוד עם כל מיני מצילים אחרים שעזרו בדרך. וסבא שלי יום אחד חוזר מהולנד עם נרתיק של בצורת כינור כזה. ואני אומר לו, מה זה? כי סבא שלי היה נגן צ'לו, הוא ככה הביא לנו את המוזיקה למשפחה, ליונתן, לארון, okay. וכולי. אני אומר לו, מה זה? הנרתיק של הצ'לו שלך התכווץ? אז הוא אומר, לא, אתה זוכר את קריסטה, אותה מורה בתיכון שעזרה עם המקומות לאבא? אומר לו, ברור, הייתה שולחת לי שוקולדים ליום הולדת כל שנה. כן. כן. מקסים.
והיא שמעה שאתה מנגן כינור ומתמיד, והיא שלחה לך את הכינור שאיתו היא נגנה אז. ואת הכינור הזה אני לוקח איתי לכל הופעה במשך ה... וואו, זה מגיל 8, כמעט 30 שנה. זה הכינור של קריסטה והקשת שלה. וואו. כן. מדהים. זה כינור שניגן עם אהוד בנה, עם הברירה הטבעית, עם שולי רן, במופעים שלי לילדים בכל הארץ, למבוגרים. וזה זכות בשבילי לבוא, ואני בטוח שאנשים האלה שאתם ראיתם, אני תמיד מספר של אבא שלי, היו ארבע אמהות. סבתא שלי, זיכרונה לברכה, ושלושת המצילות האלה. קריסטה, המורה, מקי, האימא, ואנה, העוזרת, המשרתת הזאת, שעל שמה אני קרוי ניצן חן, כי זה הנה, חנה, אז זה חן, הוסיפו לי בגיל שנה את החן, לכבודה. הם היו בטח שמחות לראות שהילד הזה שקיבל את הכינור בגיל 12, לא תקע אותו בארון למעלה, מאבק, ולא מכר אותו, אלא הפך להיות כנר, ולא סתם כנר, שגם מספר, הוא חי את הסיפור. ואני בעזרת השם מוריש אותו גם לילדים שלי, שגם הם מנגנים בכינור. אז אני חושב שזה יהיה מרגש. מאוד, מאוד. והכנתי לכם להמשיך בשיר, או את רוצה להמשיך הלאה? כן, לא, איתך. כן, אוקיי. אני שם לגמרי. בסדר גמור. אז בכינור, אני בסיפור, אני רוצה עכשיו לשמוע את הכינור בזווית הזאת, להקשיב לו אחרת. כן, כן. אז אולי נעשה איזה שיר, שיר שכולם מכירים עם הכינור הזה. שירת העשבים של נעמי שמר. אני אעשה אותו פה עם לופר. רגע, נכין רגע איזה משהו קטן. דע לך שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד משלו. דע לך שכל עשב ועשב יש לו שירה מיוחדת משלו. ומשירת העשבים נעשה ניגון של רועה. כמה יפה, כמה יפה ונאה כששומעים השירה שלהם. טוב מאוד להתפלל ביניהם ובשמחה לעבוד את השם. ומשירת העשבים מתמלא הלב ומשתוקק. וכשהלב מן השירה מתמלא ומשתוקק אל ארץ ישראל. גדול, אזי נמשך ועולה מקדושתה של הארץ עליו. ומשירת העשבים נעשה ניגון, נעשה ניגון, נעשה ניגון של הלב. מדהים, מדהים, וואי, לא שמעתי ביצוע כזה.
ממש, צריך להגיד שזה טקסט של רבי נחמן מברסלב, רבנו. וואי, ממש, ממש מיוחד ומקסים. תודה רבה. תודה לך, זה היה מהמם. טוב, אתה איתנו כאן, אתה עוד איתנו. ונמצאת איתי עכשיו בזום, הדס קלדרון. היי, הדס, מה נשמע? שלום לכם. שלום גם לך, מה שלומך? בסדר, אני עוד לא רואה אתכם, אני אמורה לראות אתכם? רגע. תראי, את לא אמורה, אומרים לי שאת לא אמורה. אוקיי, בסדר, אז אני שומעת אתכם, מעולה. לשמוע זה הכי טוב. אז את תסריטאית ומפיקת הסרט דבש שחור. בואי, תספרי קצת את על זה. אני אספר. קודם כל, הסרט דבש שחור הוא על המשורר אברהם סוצקבר, שבאמת אני הנכדה שלו. את הסרט ביים אורי ברבש בהפקת יאיר קידר, מיזם העברים, אותו מיזם שעשה גם סרטים נפלאים על לאה גולדברג ומשוררים ויוצרים אחרים. והסרט בעצם מתאר את סיפורו של אחד המשוררים הגדולים במאה ה-20 שאנחנו לא זכינו להכיר. אחד המשוררים שהיה שליח של שפה, שליח של שפת היידיש, שליח של שירה, ובעצם נלחם עליה גם פה במדינת היהודים בארץ ישראל, כמה שזה נשמע מוזר שצריך להילחם על שפה של תרבות עשירה כל כך. אומנות צריך להילחם. מלחמה. אבל הוא נלחם עליה והוא החזיק את הדגל של תרבות היידיש ושל שפת היידיש ולא ויתר עליה. ובעצם כל הניצנים שהיום עד היום אנחנו רואים אותם, גם אפילו היידישפיל, אפילו תיאטרון היידישפיל, הם בזכותו של אדם אחד שהתנקש לשמור על השפה הזאת, וזה אברהם סוצקבר. סבא שלי האמין שהוא ניצל בזכות שירתו, בזכות השפה, ולכן כל יום במהלך המלחמה בגטו וילנה הוא כתב שיר. הוא האמין בכוחו של השיר, בכוחה של הרוח, ניצחון הרוח האמיתי, וכל יום, כל יום, אפילו אחרי רצח אמו בפונר, הוא כתב שיר, אנחנו מתארים את זה גם בסרט, שהוא כותב שבשיר היא מדברת אליו, והיא אומרת לו, ילד, אל תהיה ביגון, זהו חטא. הרי אם אתה כאן, אז גם אני כאן. שבגרעין של הפרי גלום כבר בתוכו העץ, והכן, והציפור, וכל מה שנמצא מסביב. ואת זה הוא כותב יום אחרי שאימא שלו נרצחה בפונם. תראו כמה רוח, כמה אמונה יש לבן אדם בכוח יצירתו. ולא רק באמונה זכות השירה שלו בפועל, הלכה למעשה, הסיפור המדהים של אברהם סוצקבר, אז זה לא סיפור הוליוודי שאני מספרת, זה סיפור של סבא שלי. כן. אז הסיפור של אברהם סוצקבר, שהוא הבריח פואמה שלו, שנקראת כל נדרי, שמתארת את המתרחש בגטו וילנה מעיניו של חייל שחזר אל העיר. והפואמה הזאת הבריחה דרך הפרטיזנים הרוסים ביערות וילנה, אל מוסקבה. הפואמה ובריחה דרך הפרטיזן, כן. הגיע למוסקבה, שמה היוצרים היהודיים, ביניהם איליה ארנבורג, ערכו קריאה, כי פעם ראשונה, תחשבו, זה לא היה כמו היום שיש אינטרנט, אף אחד לא ידע מה קורה בתוך הגטאות, בתוך הערי הכיבוש, והם פעם ראשונה שמעו מה מתרחש בתוך הגט, בתוך הערים שבהם הנאצים, אליהם הנאצים נכנסו, וזה עשה איזה עיקה גלים, זה עשה רושם אדיר, זה הופץ לכל עבר, וממוסקבה זה הגיע כמובן ישר אל השלטונות, וסטלין שקורא את הפואמה מקבל החלטה, שוב אני לא מספר את סיפור הוליוודי, מקבל החלטה להציל את המשורר מתוך היערות, והוא שולח מטוס לטייס ועוד נוסע, לנחות בתוך היערות, מטוס אחד הופל, מטוס שני נשלח, יכל היה לנחות רק על קרח קפוא, סבי וסבתי, פרידה סוצקבר, היו צריכים לחצות שדה מוקשים, כדי להגיע לאותו מקום שבו נחת המטוס, ואני בתור ילדה תמיד הייתי נפעמת מהסיפור הזה, מה אמרה שאיך ידעת איך ללכת בתוך שדה מוקשים? ואז הוא אמר לי, כן,
היה לי ביטחון מלא, כי אני הלכתי עם קצב של שיר בתוך הראש, ולפי הקצב של השיר קבעתי את צעדיי. מדהים. יש אותו אפילו מוקלט. ככה הוא קבע את צעדיו בתוך שדה המוקשים, ואחר כך הוא גם כתב שיר, לך על המילים כעל שדה מוקשים. כל הדימויים הגיעו כמובן מהאירוע הזה של שדה המוקשים שהוא היה צריך לחצות, והוא הגיע לאותו מין מטוס כזה, עודווה של, של טייס ונוסע, סבתי על ברכיו, ועליהם מזוודה, שרותחה ביערות מחלקי מטוס שהופל, וכל הפרטיזנים והניצולים שהיו ביער, שלחו ביחד עם סוץ קבר והמזוודה את החפצים האישיים שלהם, כי הם ידעו שזה הולך להינצל. וזה הגיע לארץ, וזה נמצא היום בספרייה הלאומית. גם המזוודה. מדהים. גם החפצים האישיים של אותם ניצולים, אפשר לראות אותם, מי שמגיע לספרייה הלאומית, יכול לבקש לראות את המזוודה של אברהם סוץ קבר, והוא גם כתב עליה, הוא כתב עליה כשהוא נחת במוסקבה בשלום, הוא כתב עליה עשויה מחלקי מטוס שהופל. כן, הרגיש גאווה. הוא מגיע, הוא נוחת במוסקבה בשלום, ואחד הסיפורים שאני תמיד זוכרת מילדותי, זה שהוא נותן לטייס את קופסת הטבק. הדבר היחידי שהוא שמר מאבא שלו, שעוד נפטר לפני המלחמה, אבל זה הדבר היחידי שהוא שאל, ואני בתור ילדה אמרתי, יו, אמרה שמה? יש עוד משהו שעבר איתך את כל המלחמה, והגיע איתך לארץ? והוא אמר, כן, יש. כי, הוא הצביע על סבתא. אז הסיפור המדהים של הסרט, ומה? באמת סיפור מדהים, ואני חושבת שכאילו אם היו כותבים כזה, או עושים סרט כזה, אף אחד לא היה מאמין. זה לא היה עובר אמין. זה כאילו היה אובר, זה לא... שם כזה קצת, זה מטורף. גם שורר, גם אמונה, גם יידיש, גם שירה, גם הצלה הירואית, מסטלין, בתוך היערות, ולשרוד את ציפורניו גם של סטלין, ולך להגיע חזרה לארץ. קודם כל, איפה אפשר לראות את הסרט הזה? מה? איפה אפשר לראות את הסרט הזה? הסרט הזה היום נמצא ביוטיוב. אני רק אספר שאת הסרט הזה, בשבעה של סוץ קבר, תראו, כשסבי נפטר, והוא חתן פרס ישראל, והוא נחשב לגדול המשוררים, גדול משוררי היידיש, כשהוא נפטר, ממשלת ליטא עמדה דקה דומיה. ממשלת צרפת שלחה מברק תנחומים אל ממשלת ישראל הנבוכה, שלא יודעת מי הוא אותו משורר גדול שנפטר כאן, ומביעים הערכה אליו בכל העולם. אז את הסיפור הזה אני לא יכולתי לשאת, ולכן בשבעה אני קיבלתי את ההחלטה לעשות את הסרט, ולהחזיר כבוד לאותם גיבורים שנלחמו על התרבות ועל ועל השורשים שלהם ושלנו. בטח. ושמחיר, שילמו מחיר. ולכן את השליחות הזאת אני בחרתי לעשות בשבילו ובשביל אחרים, כי אנחנו לא זכינו להכיר את יצירתו של סוץ קבר בכל העולם, כן, כי בכל העולם היידיש היא עוד שפה, פה היידיש נחשבה גלותית, אחרת, נדחקה, לא סקסית מספיק, אף גוף שידור לא נרתם אלינו בהתחלה. אנחנו עשינו את הסרט לאט לאט, כל אחד נרתם בדרכו, עוד קרן ועוד קרן, ואפילו קרן מבילנה, ובסוף הציבור יצאנו להדסטארט, יצאנו להדסטארט, אנחנו גייסנו את הסכום הכי גדול שהיה אי פעם לסרט דוקומנטרי. מדהים. כי מטרה, והחלטנו שהדבר הזה יקרה, ובסופו של דבר, כמו סיפור סינדרלה האמיתי, הסרט נוצר... יצא והוא נמצא באינטרנט, והוא נקרא דבש שחור. שלחנו אותו לפסטיבל ירושלים, הוא זכה בפסטיבל ירושלים, זכה בפסטיבל בלוס אנג'לס, ואחר כך הוא קרן יותר מ-200 הקרנות, ואחרי השנתיים האלה, אנחנו פתחנו אותו לצפייה ביוטיוב. אז הוא נמצא ביוטיוב, דבש שחור, שירת חייו של אברהם סוץ קבר. מדהים, נשמע לי משהו שבהחלט כדאי לראות. וגם הבנתי שיש איזה שיר שלו, שהולחן היום. נכון, השיר הידוע, שאני מניחה שהרבה מכירים אותו, הרבה משמיעים אותו ביום השואה, זה שיר שנקרא "Unter deine weiße Stern", תחת זיו כוכבי שמיים. יש ביצוע שלו של יורם גאון מקסים, ושל של חווה אלברשטיין, ושל דודו פישר. ואחרי כל כך הרבה שנים שלא עשו ביצוע, אני עכשיו בתור מנהלת אומנותית של התיאטרון הארצי לילדים ולנוער, אני בחרתי שנעשה עיבוד חדש, ועשינו אותו ממש עכשיו בתקופה הזו.
הוא נכתב בגטו ב-1943 על ידי סבי ללחנו של אברהם ברודנו, שלא שרד את המלחמה ונספה ב-1944. אבל השיר הזה עוד בתקופת המלחמה, הוא ממש, הוא עבר כמו הד בתוך המלחמה, בתוך קהילה היהודית, בין הגטאות, וכתבו אותו ושרו אותו בתיאטרון בגטו וילנה, והוא נתן כוח להרבה מאוד אנשים בתקופה הזאת, והוא באמת מסמל יותר מכל השירים את תקופת המלחמה, בעיקר בגלל שהוא נכתב על ידי שורד שואה וניצול שואה ולוחם ופרטיזן ומשורר. אז אנחנו עשינו לזה עיבוד חדש בתיאטרון הארצי לילדים ולנוער, עשינו אותו בתנאים של הקורונה היום, אבל עדיין כולם נרתמו והשקיעו, וזה הקליפ שאתם הולכים לראות בביצוע עיבוד של טל בלחרוביץ' חדש, וניב חביב ותום חודרו ורותם מלר, וערך אותו אלעד דדון. מעולה, אז בואי נראה. תודה רבה שדיברת איתנו, תודה רבה, ושיהיה בהצלחה עם הסרט, וכמובן תצפו בו, נשמע מדהים, דבש שחור. אבל בואו נשמע עכשיו את השיר. תחת סיב כוכבי שמיים, שים עליי את כף ידך, כל מילה שלי דמעה היא, נקבלנה אל חיקך. כוכביך זיו יטילו אל מרתף אישון עיניי, אך קו אור אין בי אפילו להשיב בו על השי, אך קו אור אין בי אפילו להשיב בו על השי. עוד אשניך את יהבי, את ימי כולם לכך, זו האש שבלבבי, נח במטפים השקט, מהרצח מחלחל, אל גגות נפשי חומקת, מתחקה אייך אל. אל גגות נפשי חומקת, מתחקה אייך אל. נישאו ביבות מרוח, קבלנה אל חיקך, כל מילה שלי דמעה היא, נקבלנה אל חיקך. זה פשוט... חזרתם אלינו. יש, נמצאת איתנו עכשיו בזום. אני בעניין כל הזום הזה. נורה, שלום, מה שלומך? שלום. אני לא רואה אתכם, אבל אתם רואים אותי? אנחנו רואים אותך. אני מאותגרת טכנית, אם את שומעת אותי, זה מספיק טוב. אני נזרום עם זה. בואי, זה מספיק טוב לנו. לפי דעתי גם דיברנו בטלפון. את מעמותת נר ושם. שם ונר. שם ונר. אולי תספרי קצת, קודם כל, שכולם ישמעו מה זה בדיוק. בסדר גמור. עמותת שם ונר מקדמת מסורת של הדלקת נר זיכרון אישי בערב יום כיפור בכל בית.
כך שבצורה אוטומטית, כמו שאנחנו בחנוכה מדליקים חנוכיה, בפורים יש משלוחי קנות, ביום השואה כולנו נדליק נר, נר זיכרון אישי, בדרך הזאת ננציח את זיכרון השואה לדורות הבאים, נר של שם ונר, אתם רואים כרגע? כן, כן, בהחלט, אני רואה את זה. שם של אדם, מעט פרטים עליו, איפה הוא נולד, קרובי משפחה, מקצוע, וגם מאחורי השם יש QR קוד, אותו אפשר לסרוק, ואפשר לקבל דרך ה-QR קוד, מתחברים ללינק שמקבלים מידע על אותו אדם. מדהים. אז זהו, באמת שכשאני העליתי את התמונה, אז הרבה שאלו אותי בעצם במצב של היום איך משיגים את זה, אז... אז אני חייבת להודות שהשנה, זאת אומרת, הפרויקט הזה קיים כבר מאז 2013, הוא לא פרויקט חדש. נכון. השנה, מה שהשתנה, מאחר בבתי ספר ומקומות עבודה שכל השנים הדליקו נרות, שנה שעברה היה קרוב למיליון נרות, אז השנה למעשה, כאלה שהם רכשו, אבל רוב האנשים פשוט הורידו את הלינק, או הדפיסו נר בעצמם, או קיבלו מאיתנו תוויות, רכשו נרות והדביקו את התווית על הנר, וככה באמת אנחנו ראינו בפעילות באתר האינטרנט שלנו, יש לנו אתר ששם אפשר, כל אחד יכול להדפיס תווית, או להכין בעצמו תווית על שם שהוא רוצה, והיה לנו אתמול בשעת השיא קרוב ל-1,800 כניסות בו זמנית באתר. וואו, וואו. כן, זה היה מטורף, האמת. ואנחנו רואים, מקבלים תמונות ומקבלים באמת שיתופים של ערים, שטקסים, שבאמת כולם הדליקו, זה מאוד, היה מאוד מאוד מרגש. מאוד מרגש. גם אנחנו רואים חשיבות בדלקת הנר, נר שמדליקים דולק 24 שעות, אז זה לא רק עצם ההדלקה, ו... והתייחסות לנושא, וזה נוכח 24 שעות. אז זה חיבור הרבה יותר עמוק לנושא. ואני חושבת שגם למי שאין לו מישהו אישי שנספה בשואה, אז פתאום לקרוא את זה, זה היה מאוד יפה, ולקרוא על הבן אדם, זאת אומרת, תמיד מדליקים נער נשמה, מהזיכרון, מהשואה, תמיד מדליקים, אבל פתאום שיש לך חיבור, אתה קורא מה הוא עשה, לי היה נגר, לעודד, אני לא זוכרת מה היה לו, אבל כאילו, זה חיבר אותנו למעבר, באמת זה... בהחלט, אחד הדברים שאנחנו רואים חשיבות בפרויקט שלנו, אנחנו מתחברים בלי לשכוח חס וחלילה איך אנשים שנרצחו, אבל להתחבר לחיים שלהם, ולכן חשוב לנו גם הנר שלנו, זה לא רק תמיד בכלל שואה, זה הכל שחור, אנחנו בכוונה מדגישים את הצהוב שזה החיים, כי חשוב לנו להדגיש ונדע מי הם היו האנשים האלה, מה הם עשו בחיים שלהם, ודרך הפרויקט הזה אנחנו מכירים הרבה אנשים ופתאום תמיד יש את השמות שכולנו מכירים וחוזרים עליהם, שזה בסדר, חס וחלילה, אני לא מבינה שכל... ברור, ברור, בהחלט, ברור. אבל אנחנו מגלים דמויות חדשות, ופתאום מכירים אנשים שבעצם רצו תרתי משמע לקבור אותם, גם בזיכרון, גם פיזית, וזו הדרך להחזיר אותם, לפחות בתודעה שלנו. בהחלט. והבנתי שעשיתם איזשהו סרטון עם תלמידי תיכון, נכון, על איך הם רואים את השואה? זה סרטון ששאלנו תלמידי תיכון, מה הם חושבים על השואה, איך הם יזכרו את זה עוד 50 שנה, אם הם חושבים שמישהו יזכור, וזה היה מאוד מעניין התגובות שלהם, וגם הם ציינו את החשיבות של, שזה חשוב, שזה דווקא טוב לראות שהדור הצעיר רואה חשיבות שהם בעצמם ימשיכו לזכור ולעשות משהו כדי שזה יזכר, וזה לא יישאר כאירוע בהיסטוריה, שלומדים בשולי היסטוריה. לגמרי. טוב, אני מבינה שאנחנו גם נזכה לראות את הסרטון הזה. אז תודה רבה, יישר כוח אחרי. גדול נורא, באמת, ותמשיכי לשלוח לי את הנר כל שנה. תודה רבה. תודה לכם, תודה, כל טוב. תודה רבה. אתה חושב שיזכרו את השואה עוד 50 עד 100 שנה? זה יהיה כל כך רחוק מנגיד הילדים שלי, שלאף אחד זה פשוט לא יעניין אף אחד. אני חושבת שכבר עכשיו לאט לאט יורדת המודעות לזה. אני חושב ומקווה שכן, ושפשוט יספרו את הסיפור עוד פעם ועוד פעם, כמו שיצאנו ממצרים. האם לדעתך חשוב להנציח את זיכרון השואה? נראה לי אין דבר יותר חשוב מזה. זה
איזושהי טראומה מאוד גדולה לעם שלנו. קרה אסון, צריך לזכור את האסון, זה צריך להנציח אותו. ממי יזכור אותה אם לא אנחנו? באמת פרויקט מקסים. חנה, אני רוצה להגיד לך תודה רבה. היצירות שלך מאוד מאוד יפות ומרגשות, וסחתנה לאומץ להגיד גם את הדברים הפחות נעימים והיותר מורכבים שלה בסיפור השואה. ותמשיכי ליצור ונמשיך לראות וליהנות. תודה רבה. ניצן, אתה אמרת שאתה גם מופיע בפני ילדים. גם לילדים, גם למבוגרים. מבוגרים כן. אני יודעת, אבל... אני רואה את השליחות הזאת לספר את הסיפורים, לשתף, ובאמת דרך המוזיקה ודרך הסיפורים האישיים, ככה ש... מצד אחד אני דור שני, כי אבא שלי היה תינוק, אבל מצד שני אני גם דור שלישי. ולפחות אני מכיר אנשים שהסוף שלהם היה טוב, זה טיפה עוזר לרקח, ואני חושב עם המוזיקה ועם הכינור, עם החיים שממשיכים הלאה, אז יש בזה איזו המשכיות חיובית. אבל איך בעצם... איך בעצם מתווכים את זה לילדים? שאלה מצוינת. מתרכזים בטוב, מתרכזים בכוחות שהיו ל... זה ממש משפחתי אצלכם, כן. להתרכז בטוב הזה. ממש. זאת אומרת, זה גם משימה, זה גם אתגר, לא שזה... ברור. אבל כן, זאת אומרת, סבא שלי היה לו עוז רוח. אתה יודע, אתם, אחרי שפעם שמעו אותו מאזין לבי-בי-סי, היו שנים את הרדיו בארון, ומשרתת תחת אלשינה, שהוא וחבר יושבים, הם מצמידים את האוזן לארון, הם מקשיבים את הבי-בי-סי. אז שלחו אותו לכלא לאיזה חודש, והוא אכל שם לחם ומלח, והיה תופר לסבתא שלי מכתבים בדש של החולצה. אז זה דברים שאפשר לספר לילדים. אפשר לספר לילדים שהם היו, ישבו יום אחד, והם הרגישו שהם יודעים לקחת אותם, והם אמרו, כל אחד אמר, מה לעשות? אולי אחד יתנפל על השומר, אחד אמר לקפוץ מהחלון, אחד אמר להתפלל, אחד אמר... סבא שלי אמר, כולכם צודקים, אבל אני חושב שאנחנו צריכים להקשיב להזדמנות שתהיה ולנצל אותה. באמת, סבא שלי עשה את זה. אז זה למשל, הנה, עוד מסר. סבא שלי... אז מה הוא עשה? מה שהוא עשה, לקחו אותם ברכבת נוסעים. בהולנד, חלק מהזמן, עוד עשו ברכבות נוסעים, לא ישר רכבות מסע. לנקודת שילוח, והוא אמר, שהוא קופץ, הוא מחליט לקפוץ. הוא ראה שהרכבת לפעמים ממיתה, לפעמים ממיצה. אני אנצל את ההזדמנות הזאת. באמת, פעם אחת שהזקיף, השומר, שהיה הולך הלוך ושוב, התרחק, והרכבת העטה, אז הוא אמר, יאללה, אני קופץ, ותלה את המעיל, ועלה על המושב, אבל בום, היא מתחילה לנסוע עוד פעם מהר. הוא אכל את הלב, אמר, איך פספסתי את ההזדמנות? אבל אז הייתה עוד הזדמנות. וכל שנה, אני חושב, ב-10 בפברואר, או ב-17 בפברואר, הוא היה מכנס את הנכדים ומספר לנו את הסיפור הזה, איך הוא מוריד את המעיל. ואיך הוא כל כך רזה שהוא יכול לדחוף את הראש מהחלון העליון הזה של הרכבת. ממש. וקופץ, ועוזב, ולא קורה לו שום דבר חוץ מסריטה, והוא רואה איזה אור רחוק, והוא ניגש, והוא דופק בדלת, ולוקח כמה דקות עד שמישהו פותח לו באמצע הלילה, ומה סבא שלי שואל אותו? אתה איש טוב? וואו. בתמימות. אז זה דברים שאפשר לספר, והאיש הזה עשה מעשה טוב, לקח אותו, הזין אותו, הלין אותו בבית, נתן לו כסף, וחזר אותו הביתה, ומשם החזיר אותו הביתה בעצם דרך בעזרת הרכבת, והרבה ניסים ונפלאות, וכך הוא הגיע למחבור. אז זה דבר שאתה יכול באמת לספר לילדים, בכוחות שתמונים לנו, באמונה, בהשגחה. סבתא שלי מספרת, אגב, הסרטים, סרט מאוד מאוד חזק, נקרא "מאין יבוא עזרי", מופיע עכשיו ביוטיוב בחתיכות, שעשו בקרן של סטיבן שפילברג, על סיפור של סבתא שלי ואחותה בטי, שניצלה בברגן בזן, והיא עם סבא במחבור, ובצורה הומוריסטית ועם המון המון חוכמת חיים, מספרות איך הם היו אומרים תהילים, למרות שהם לא היו דתיים. וסבא שלי ניגן בצ'לו בלי תיבת תהודה, כלומר, בלי כל הגוף הזה, שחבר השאיל לו, זכר שהוא נגן, אמר לו, יהיה לך בטח משעמם. משעמם. נתן לו פס כזה צ'לו שקט, וסבא שלי היה מנגן בך, קורא בתנ"ך ומנגן בך. וואו. מדהים. מדהים. אז המורשת הזאת נשארה, וככה אתה מתווך את זה. כי אני מודה שישבתי עם הילדים אתמול. אמרתי, טוב, אין בית ספר. באמת, במסגרת עבודתי החדשה שלא ידעתי שאני מורה. כושלת, אני חייבת להודות ממש, כמו שהייתי תלמידה כושלת, גיליתי שאני גם מורה כושלת, לכן אני כאן, השארתי את בעלי להתמודד עם זה, וניסיתי לחשוב איך אני מטווחת להם את זה, כי אין לי סיפורים כאלה אישיים.
אני כאילו, אני הייתי, בפנימיה שלחו אותי, הצגתי את הפנימיה ונסעתי למשלחת הזאת, ונסענו באמת לברגן בלזן, והייתי צריכה לנאום שם, והאחריות הזאת היא שקודם כל לדבר על משהו שאתה לא בהכרח חווית אותו במקור ראשון, אז כאילו אני התעסקתי כל הזמן רק עם האסונות, עם ה... טוב, זה הכי קל והכי obvious, מה שנקרא, ופתאום שאתמול ככה, אמרתי להם, בואו נדבר רגע, בואו נדבר ערב יום השואה, וממש נתקעתי, כאילו ממש ניסיתי כזה, אמרתי, רגע, היא בכיתה א', היא בגן, הוא בכיתה ג', וואי, איך אני... ובאמת, נתת לי רעיון. כן, אני גם מנגן לילדים, אתה יודע, נגן להם איזה מנגינה ממשה הקטן בתיבה, ואומר להם, תראו, בכל דור ודור רצו, גם הפרעה רצה להשמיד אותנו, ולא הצליח, וגם הגרמנים רצו, ולא הצליחו. אתה נותן להם, מקשר את זה, דברים שהם מכירים וחיים, אז אפילו ילדים בגן אתה יכול להסביר להם בצורה רחוקה. נכון. קצת להרגיע להם את ה... כן. כן, כי זה לא פשוט, זה באמת... אני רוצה לנגן לכם שיר. כן, זהו, מה תנגן לנו? השיר שאני רוצה לנגן הוא שיר שעוד לא ביצעתי אותו אף פעם, אני מקווה שזה ילך לי פה טוב. ילך, ילך. היה לי סבא מאוד יקר, מהצד השני שלי, סבא שנולד בפולין, ועלה לארץ בגיל 12, לבד, קיבל סרטיפיקט, אישור עלייה, משפחה קיבלה אישור אחד. ואמרו, למי ניתן אותו? ניתן אותו לשייקה. הילד הבכור מבין שלושה בנים, שהיה עוזר לסבתא וישן אצלה שהייתה עיוורת ודואג לה, אמרו, הוא יעלה, ואז יבקש אישור איחוד משפחות, בטח יביאו את כולם. אז הוא עלה בגיל 12, וזהו. הם נספו, הוא לא יכל לדבר על זה. היינו קולטים את זה דרך דברים קטנים, היה לנו כלב הבית, אז סבא שלי היה נבהל. ואז הייתי אומר לו, למה אתה נבהל? אומר לי, הגויים היו משסים בנו כלבים. הוא לא היה קונה שום דבר גרמני, לא טס לשם, לא שום דבר אוסטריק, לא כלום. הרבה שנוהגים ככה. כן. הוא בעצם לא דיבר, לא יכל לדבר. ועל זה כתבתי שיר. וואו. והיינו סופגים ניצוצות של יידיש כזה, היה קורא לנו, אתה אייצר של סבא. אייצר זה אוצר. אוצר. אז השיר הזה, הוא נראה לי מדבר בפני עצמו. אוקיי. אני מקדיש אותו לו ולכל השורדים ולכל אלה שקשורים. לעניין הזה. לסיבוב של המפתח בדלת אתה מנמיך את הרדיו במטבח יושבים לאכול אתה נותן לי נשיקה עם זיפים מעל החיוך שלך סוד בעיניים אומר לי כך מהמגרה משהו טוב אוצר שלי אוצר הקול הזה שלך המוכר אני לא אשאר על העצב היום כבר מבין ונזכר סבא, אני כבר גדול מחכה לסיפור שמעולם לא סיפרת אתה מעמיד קפה שחור מביט בחלון שירת חזנות מהרדיו עולה ניצי תגביר זה מזכיר לי את הבית הצלילים מעלים בי את הזיכרון אוצר שלי אוצר הקול הזה שלך המוכר אני לא אשאל על העצב היום כבר מבין ונזכר סיגריה אירופה בוערת אתה שוקע לו כאן כל המשפחה נשארה מאחור
נפרדת מהם ילד קטן, על מה אתה חושב סבא? לאן אתה בורח לאן? יושב בקורסה ושותק, ילד שעצר לו הזמן. על מה אתה חושב סבא? סוגר הכל עמור בתוך הלב. האשם כבר צורף בעיניים, אתה מושך בכתף. לא ראיתי אף פעם מישהו מנגן כינור בצורה כזאת, זה מהפכני. אתה יודע, למדתי את זה דווקא מאיזה זמר אמריקאי שמאוד השפיע עליי, אנדרו בירד. מדהים. כן. באמת, אף פעם לא ראיתי, זה יפה, יפה מאוד. גם השיר מקסים. תודה רבה רבה. ממש מקסים. תודה רבה שבאת אליי לאולפן. זכות. מקווה ש... טוב, בעלי אמור להיות כאן, אבל לא נורא, לא נורא. נפגוש אותו. אשתו כגופו, כמו שאומרים. ואני רוצה, כן, הנה, הגיע אליי. המסמך, אני רוצה שנראה אותו, אפשר לראות אותו רגע, ואז אני אדבר עליו. יש לנו את המסמך מהרב שמואל אליהו, שהוא דיבר איתנו עליו, והנה, זה באמת, אנחנו יכולים לראות, שזה המסמך של המרכז הרפואי למניעת מחלות של משרד הבריאות, ומצב התמותה בישראל, זה קו אדום נמוך מהממוצע הרב שנתי, שזה הקו השחור. זאת אומרת, שאנחנו יכולים לראות, לשמוח, כמו שהרב אמר, הרב אליהו, שבאמת עכשיו זה, אפשר לראות את זה, שפחות בזמן המגפה המטורפת שמשתוללת בעולם, אצלנו שיעור התמותה הוא פחות מבדרך כלל. אז לפחות משהו קטן שאפשר לשמוח בו. תודה רבה שהייתם איתי. מחר עודד יחזור, הוא יישב כאן, ואני לא אהיה בזום מחר, גם לא בזום הביתי. החלטתי תוך כדי שידור שאני מוותרת על זה, ואני יחזור ללימודים כשהלימודים יתחדשו. תודה רבה לכם שהייתם איתי. נפגש בקרוב, להתראות.